עד ה-7 באוקטובר, המסקנה של לא מעט ישראלים, כולל בימין, כולל נתניהו בהסכם וואי, כן? שאם אתה רוצה להיות עם חופשי בארצך, אתה צריך להתרחק מהערבים, אתה צריך לוותר, לעשות מחוות. במילא יש את מה שמכונה העולם, שלוחץ עליך, עם כל הכבוד לעולם. מה הרעיון של הציונות, כן? לקחת את גורלנו בידינו. אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, ברור שלא. אבל כשאתה חי בתודעה כוזבת, שכל מה שמעבר לקו הירוק הוא חטא, שלא לדבר על ישראלים שמשוכנעים ש-48 זה חטא, אז אתה מגיע למסקנה, או שהציונות היא טעות אחת גדולה, נולדה בחטא וכן הלאה, או שאין לה שום סיכוי, ולכן צריך לוותר על הציונות, או שצריך לעשות את מה שהעולם, ויש אפילו אנשים שממש מתגעגעים למנדט הבריטי. לפני המלחמה קראתי את הספר הסכסוך הפלסטיני, שמאז הספיק לשנות את הכותרת שלו, את שם הספר למין הים עד המדבר, של פרופסור אהוד מנור, שכבר היה אצלנו כאן בסדרה היסטורית ארוכה, ואני שמח להגיד שהכרתי את הציבור לפרופסור מנור. שלום. תודה, תמיר. קודם כל תודה שאתה עוד פעם מקבל אותי לפה, לאולפן שלך, וזה באמת תודה, הזדמנות לומר תודה אישית ישירות, מה שנקרא בגובה העיניים, על החשיפה, כי זאת המטרה, להביא קצת ידע, אם הוא מצטבר אצלי, שילך לאחרים גם. זהו, עכשיו הספר הקודם נקרא, כלומר זה אותו ספר בשינויים קטנים. שינויים משמעותיים. לכבוד כך התכנסנו, כן, מה שנקרא. כן, אבל הספר נקרא בגרסה הקודמת שלו, הסכסוך הפלסטיני, מה שבעצם בא ואומר שאין זה שאנחנו אומרים שאין עם פלסטיני, זה לא סתם אמירה, אלא זו אמירה שבא ואומרת שהישות הפלסטינית או הרעיון הפלסטיני הוא בעצם רעיון נגטיבי. הוא בא ואומר, רגע, עם ישראל אומר שזה המקום שלו, בדיוק הגבולות האלה, אז זה גם הגבולות שלנו. עם ישראל רוצה לחזור לארצו וזה, אז גם אנחנו רוצים לחזור לארצנו. לעם ישראל יש חוק השבות, לנו יש זכות השיבה. זאת אומרת, הכל אחד לאחד, כמו שאצלנו, אז שלהם. אז רגע, אני רק רוצה אני לא מתמקח עם הטענה שיש עם פלסטיני. אני, לצורך העניין, מי שלא מוצא חן ממנה בביטוי, הצירוף, עם פלסטיני, אין לי בעיה להגיד לו, בסדר, כל הלא יהודים שגרים בין המדבר לים, ושהם בדרך כלל מוסלמים סונים, ושהם לא כל כך אוהבים את הציונות. זה משפט מאוד ארוך של להגיד פלסטינים. כן? וכמו שדן שפטן הקפיד להסביר, בספר המפורסם שלו, הפלסטינים בישראל, כן? הפלסטינים יושבים בשני צידי מה שמכונה הקו הירוק, ומהבחינה הזאת יש עם פלסטיני. עכשיו, השינוי בכותרת לא קשורה להכחשה שלי שיש עם פלסטיני, אלא אם בספר הקודם, נגיד במהדורה המוקדמת שבכלל יצאה בזמנו לצורך קורס שלימדתי בספרדית בכלל, ללא יהודים מדרום אמריקה, בזום, זו התקופה של הקורונה, והם ביקשו ממני טקסטים, אז אמרתי, אני אכתוב את הטקסט של הקורס, במקום להתחיל, ואז אמרתי, יש כבר ספר בספרדית, אני כבר אהפוך אותו לאנגלית ועברית ויופי, ואחרי זה אפילו תרגמו לי את זה לפורטוגזית, אז היו לי נגיד 4 ספרים, כן, ב4 שפות. אבל המלחמה האחרונה, כן, שינתה את הפוקוס, מה שנקרא הצורך של כולנו לחשב מסלול מחדש. אצל חלק מהאנשים זה השאיר אותם בדיוק באותן מסקנות, כן? שבועיים אחרי המלחמה, כבר היו אנשים שאמרו צריך לחזור למתווה של אוסלו, ולהחזיר את סלאם פיאד ואת הרשות הפלסטינית, וסלאם פיאד בעצמו כתב מאמר שצריך לשלב את החמאס בתוך ההנהגה, אני מדבר שבועיים בתוך המלחמה. מאמר שהתפרסם בפורן אפיירס באוקטובר 2023, ולכן כשאומרים חישוב מסלול מחדש, זה לא בהכרח המסקנות שלך או שלי, לא שהמסקנות שלך ושלי זהות, אבל הבנתי שהעניין הוא כבר לא לעסוק נטו בסכסוך, כן, שקראתי לו סכסוך פלסטיני, של לומר למעשה שהסכסוך זה לא סכסוך סימטרי בין יהודים לפלסטינים. אין פה איזו מתקוטטות כמו בין הבריטים לאירים, או בין, לא יודע מה, בין הבריטים לארגנטינאים על פוקלנד. הסיפור הוא לא שטחים, הסיפור הוא לא התנחלויות, הסיפור הוא לא דת אפילו כמו שנהוג לומר, אבל אולי אפשר להגיד שילוב של הדברים, אבל זאת לא הנקודה. הנקודה היא שהסכסוך נובע מסיבה פשוטה ביותר. כן, התעקשותם של היהודים להיות יהודים ולחזור לארצם, כן, אם היהודים היו מפסיקים להיות יהודים, ולכן זה פרויקט שלא מעט גורמים לבטל את הזהות היהודית, או יהודים שפשוט מתעייפים מהסיפור הזה, וזה בסדר. אז כל עוד שהיהודים מתעקשים להיות יהודים ולחזור ולשבת בארצם, וכל פעם אנחנו יותר, כבר 8 מיליון על פי הנתונים האחרונים, אז עושה רושם שלא משם יבוא הפתרון. זאת אומרת, היהודים לא הולכים להיעלם. ולכן
הצד השני של הסכסוך, אם אנחנו מחפשים סימטריה, זה התנגדותם של הפלסטינים למה שהיהודים עושים. וזה לא משנה באיזה שטח, כן? וזה מה שבעצם הספר המקורי ניסה לומר, ועכשיו במהדורה החדשה, שהיא הולכת להתפרסם בשלב ראשון רק בדיגיטל, במנדלי מוכר ספרים, אז אני בעצם החלפתי את הכותרת, כן? בעצם אמרתי, אני רוצה בכלל לשים את הדגש על הגיאוגרפיה, ועל היסטוריה, על תחנה היסטורית מסוימת, על נקודה מסוימת בהיסטוריה, זה 1919. זאת אומרת, הכותרת הראשית זה מן הים עד המדבר, שזה משפט או פסוק או חלק מתוך המנון הפלמ"ח, שהוא בעצם מבטא את המחשבה של ז'בוטינסקי, שהייתה מקובלת על כל התנועה הציונית ב-1919, זאת אומרת שהבית הלאומי הוא מן המדבר עד לים, או מן הים עד למדבר, אז צריך להבהיר מה זה. הים כמובן, הים התיכון, איזה מדבר? כשהייתי שואל סטודנטים, אמרו לי, כמובן הנגב, מישהו אחר לא יכול, אומר, לא, מדבר יהודה, אומר, לא, התנועה הציונית, לא משנה מה דעתך, זה בסדר, אתה יכול לחשוב שמדבר יהודה זה הגבול, ולמה יש לנו קריית ארבע וכן הלאה, אבל אני אומר, התנועה הציונית מ-1919, צריך לזכור את זה, דיברה על כל השטח שנמצא מהמדבר, מה שהיום מכונה המדבר עיראקי ירדני, זאת אומרת, המסילה החיג'אזית. זאת אומרת, הירדן עובר בליבה של ארץ ישראל, וגבול הצפון, כן, גבול הצפון הוא הליטני, כן, אז זה הגיאוגרפיה של 1919, ולא פחות חשוב מהגיאוגרפיה של 1919, זה הפוליטיקה של 1919, זה הסכם פייסל ויצמן המפורסם, שלמדנו אותו, לפחות בזמני, למדנו אותו בבית ספר תיכון, והוא שם מתאר, כשאתם מדברים היום, אתה יודע, אנשים אומרים, רגע, אין יותר, ויתרנו על הרעיון של השלום, ואי אפשר אפילו לדמיין שלום, אני אומר, צריך לדמיין שום דבר. תקראו את המסמך הזה, שחתום עליו היהודי, הבולט ביותר בציוני, בזמנו, ואחד מהמנהיגים הערבים החשובים, ויש שם הסכם לבבי, של הכרה הדדית, של שיתוף פעולה, של מטרות משותפות, של שגשוג, של פיתוח. זאת אומרת, כל הדבר הזה הוא היה אפשרי ב-1919, הוא נחתם ב-1919, למה הוא לא מומש? בסדר, זאת ההיסטוריה. אבל כשמישהו מחפש חזון עתידי, זה לא במונחים של גר זאב עם כבש וחייצא באלו, איזשהו משהו משיחי, כמו שהיום אומרים, שני הצדדים, בסכסוך הפנימי שלנו, כן? כל צד הוא משיחי. אלא יש פה פשוט תיאור סטנדרטי לחלוטין של הסכם לבבי, הדדי, מעשי, כן? זה לא סתם הצהרת כוונות כמו בהצהרת בלפור, יש פה פשוט, אני מזמין לאנשים להסתכל, זה מסמך של, בו, לא זוכר, 8 סעיפים, שכל אחד מהם הוא מעשי באופן מוחשי ביותר. ולכן, אני אומר, המסקנה שלי מהחישוב מסלול מחדש של אוקטובר, מלחמת שמחת תורה, איך שלא נקרא לזה, זה צריך לחזור ל-1919, זאת אומרת, המפתח גם לפתרון במובן של שלום, הוא נעוץ ב-1919, וגם ההנחה שזה לא הולך לקרות מחר בבוקר, כי אני לא מאמין שזה הולך לקרות מחר בבוקר עם ההנהגה הפלסטינית הנוכחית, ואחרי דורות על גבי דורות של הסתה וכן הלאה, אפשר לדבר על מה שקורה בעולם. אז המפה של 1919 היא נקודת הייחוס של המפעל הציוני. עכשיו, אם תשאל, אני כבר חוסך לך את השאלה, אז מה אני מציע שנתיישב בליטני? קודם כל, זאת לא צפונית לגבול הצפון, בין הגבול הצפון. קודם כל, חסכת לי שאלה שלא שאלתי, אבל בעיניי המילה התיישבות היא לא מילה שמעוררת כל כך הרבה רגשות, דרך אגב, לא טובים ולא רעים. אני שמח לראות יישוב יהודי פורח בארץ ישראל. מצד שני, זה לא הדבר שעכשיו, בוא נגיד, עושה לי כל כך הרבה רגשות בבטן וזה, כאילו יש, אני חושב, מימין ומשמאל, אנשים שמתייחסים להתיישבות בצורה גאולית מוגזמת. אני חושב צריך התיישבות. כן. התיישבות עוזרת לביטחון, כי בעצם היא מהווה שם אורח חיים שבוא נגיד, זה שהולך לסיבוב עם הכלב שלו, עושה את הפטרול הכי טוב, יותר מאשר חייל שנמצא שם לקו, וכבר נמאס לו מהמקום הזה, ויש לבן אדם הזה skin in the game. נכון. ככה, דרך אגב, גם אני חושב שאמר את זה ברז'נייב, על זה שהפלישה לארצות הברית לעולם לא תצליח, כי מאחורי כל שיח יש לך טקסן עם רובה. זה לא הכרתי, אבל זה פחות או יותר הגישה שגרשון הכהן מתאר בצורה די מדויקת ודי אמיתית, שנשענת גם על ההיגיון שיגאל אלון, שכן, צריך להזכיר, אני תמיד מזכיר, כתבתי, אני גאה לכתוב עליו את מה שנקרא, את הכרך ב' שמתאר את פועלו מ-1949 עד 1980, היסטוריה מוכחשת ומושכחת על ידי אנשים שחשבו שאין לו חשיבות, מכיוון
על פי הפרשנות שלי, היה להם חשוב להציג איזושהי עמדה, תמונה מעוותת של שמאל ימין חד וחלק, וכשיש ויכוח בתוך השמאל, דיברנו על זה. היו לנו 2 שיחות על אהוד מנור. אהוד מנור זה ענה על יגאל אלון, כן? אז הגישה של ההתיישבות, דרך אגב, אז אני אומר, גם גרשון הכהן ולפניו יגאל אלון, ורבים אחרים, תנועת התיישבות, לא משנה תנועת התיישבות עם כיפה סרוגה, ולפני זה בלי כיפה סרוגה, עם מגפיים מנהלי עבודה, הם התייחסו להתיישבות, כן, בסוג של חרדת קודש, אתה קצת אולי לא רואה בה, אבל אני חוזר לשאלה, אני עדיין עונה על השאלה של עצמי, האם אני מציע מחר התיישבות בצפון רצועת עזה, או מצפון לגבול הצפון, זאת לא הנקודה. זאת אומרת, אני לא נבהל מזה, אני קצת נבהל מזה, אבל לא נבהל מזה, לא כאפשרות תיאורטית, אלא אני אומר, קודם כל, לפני שאני נכנס לשאלה של כן התיישבות, לא התיישבות, אני אומר, קודם כל, זה מרחב ההסתכלות שלנו. כן, מהבחינה הזאת, אני חוזר גם כן לדקלם, או לצטט את מה שרבין, בנאום ההכתרה שלו ב-74, בקדנציה הראשונה שלו, כן, הקדנציה שהתחילה מיד אחרי הדוח של... כשפרסמו את הדוח החלקי של ועדת אגרנט, ואז הממשלה התפטרה, לא היו בחירות, כן, הבחירות היו בדצמבר 73, המערך זכה ב-51 מנדטים, ואז הייתה התלבטות, נגיד אלון אמר צריך ללכת אל העם ולעשות בחירות, ורוב האנשים במפלגה התנגדו לה, אמרו זה יעלה כסף וזה בלבול מוח, למרות שהסיבה האמיתית הייתה שהם חששו שהנזק בקלפי יותר גדול, כך או אחרת, רבין נהיה ראש ממשלה במקום גולדה, ואז בנאום ההכתרה שלו, ביוני 74, הוא אומר, בין המדבר לים יש מקום לשתי מדינות. זאת אומרת, ה-two-state solution שאנחנו מדקלמים כולנו, בין אם בהתלהבות בעד, ובין אם מחשש ומגועל נגד, כן, היום זה רוב האנשים בצד השני, כך או אחרת, ה-two-state solution שדיבר עליו אובמה, או שנתניהו בנאום בר אילן ב-2009, וכל המערכת מדברת עליו, מדברת על two-state solution בין הנהר, בין הירדן לים. ורבין ב-74, כן, הוא מדבר בין המדבר לים, זאת מהבחינה הזאת, הוא נמצא עדיין ב-74, הוא עדיין נמצא במפה של 1919. עכשיו, זה מסוג הדברים שאם בתודעה הישראלית היו מבינים אותם, אז אני אומר, מבחינתי זה להוריד את הנטל ממני, לא יחידי כן, אבל אנחנו בודדים. אבל מה מוביל ראש ממשלה ב-74 לדבר על מהמדבר עד הים? מה זאת אומרת? הבעיה הערבית, עוד פעם, חוזרים לסיפור הפלסטיני, כן, שר החוץ שלו, יגאל אלון, שר החוץ של רבין, כן, בממשלה הזאת 74, 77, הסתובב בעולם, ובתור מסבירן, מצא 4 מילים שמסכמות פחות או יותר את העמדה של ממשלת ישראל של אותה תקופה. הייתה מדיניות? כן, בדרך, מהמדיניות... לא, תמיד הבדיחה היא... כן, לא. אתה פה צוחק על דיין. דיין, זה כל ההבדל. אז הדיין זה דיין, ואלון זה אלון. זה דבר והיפוכו. אני כן אקריא קצת מהספר. לימים מעיד קצין ישראלי בכיר שהגיע לשירות בגדה, שאל השאלה המתבקשת אותה הפנה לשר ביטחון. מה המדיניות? ענה לו דיין, המדיניות היא שאין מדיניות. העיקר שיש שקט. נכון, זה דיין. זאת אומרת, הדייניזם, שוב פעם, רק אני אשלים שנייה אני אתחיל משהו כדי שאני אזכור על מה אני רוצה להמשיך לדבר, כי כל השיחה הזאת שלנו מבחינתי, ואני שוב פעם מודה לך על ההזדמנות, זה נובע באמת מהתחושה הרווחת. בישראל, אני באמת, 99% מהאנשים, אם לא 100%, מבינים, צריך לחשב מסלול מחדש. אחרי 7 באוקטובר, מהבחינה הזאת זה דרמטי. ואז שאתה מסתכל, נגיד שאני כתבתי גם בספר על יגאל אלון, וגם בספר הזה, וגם בהרצאות שלי, שניסיתי להבין את ההבדל בין דיין לבין אלון, או בין דייניזם לאלוניזם, כן? אז אני חושב שהדברים התבהרו לי יותר טוב, בזכות המלחמה הזאת. כן? ובעצם אני אומר, על הגישה של דיין, מעבר לציניות ומעבר לכל מה שאומרים עליו, במישור האישי, אני לא נכנס בכלל לעניין הזה, נכנס אך ורק לתפיסת העולם, זה המשך ישיר של מה שאפשר לקרוא פוליטיקה של הונאה עצמית. פוליטיקה של הונאה עצמית של הציונות, הונאה עצמית מסיבות טובות, לא הונאה עצמית מסיבות של שחיתות או משהו, אלא באמת מסיבות טובות, מתוך רצון לממש את הסכם פייסל ויצמן במובן העמוק של הציונות, זאת אומרת, להיות עם חופשי בארצו. ואז הציונים מתחילים בתהליך בלתי פוסק, שנמשך, שיאו הגיע ב7 באוקטובר,
שמשלים את עצמם, שאם רק יעשו ככה, ויקבלו את החלוקה של 37, של 47, ויקבלו את החלטה 242, ואחר כך יעשו את קמפ דיוויד, ואחר כך יעשו את אוסלו, ואחר כך יעשו את הסכמי וואי, כן? אני בכוונה מזכיר, ולפני זה הולכים למדריד, זאת אומרת, לא משנה איזה מפלגה עומדת בראש המדינה, לא משנה מי דמותו של ראש ממשלה, בין אם זה נתניהו היום, או ברק לפניו, ואולמרט באמצע, ולפני זה פרס, ולפני זה רבין, ולפני זה שמיר, כולם שותפים בסוג של מה שאני קורא, זה נשמע אלבון, אבל אני באמת מעריך את זה, מעריך את המוטיבציה, מוטיבציה באמת להיות עם חופשי בארצנו, ואם זה אומר לוותר על שטחים, ונהיה סוף סוף חופשים בארצנו, אז יופי, כן? כי באמת אומרים, מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל לא חייבת להיות מהליטני ועד אילת. כן, ארץ ישראל אולי יכולה להיות סביב מגדלי עזריאלי, אם נותנים לנו להיות עם חופשי, אבל גם במגדלי עזריאלי לא ייתנו לנו להיות עם חופשי, וזה מה שהבנו ב7 באוקטובר. עכשיו נחזור לאלון, כי שאלת שאלה על רבין 74. שאלתי שאלה, אני רגע אזכיר למאזינים, מה גורם לראש ממשלה לדבר על כאילו פלישה לטריטוריה ירדנית, מהמדבר עד הים יש מקום לשתי מדינות. הרי מהמדבר עד הים, כולם מסכימים שיש מקום לשתי מדינות. מדינת ירדן, מדינת עבר הירדן, טרנס ג'ורדן, וישראל, לא 3 מדינות, טרנס ג'ורדן, הגדה והנחל. נכון, בדיוק. עכשיו בואו ניכנס לרזולוציה הזאת, כי יש פה, זה בדיוק המשחק שאנחנו רואים בהיסטוריה, בין הגיאוגרפיה לבין הפוליטיקה. יש לך גיאוגרפיה, מה שאתה עושה על הפוליטיקה, נגיד כל מה שאנחנו אומרים על סוריה, יש גיאוגרפיה, ואז באו הקולוניאליסטים וסרטטו עם סרגל. אני לא אוהב את הגישה הזאת שמציגה את הקולוניאליסטים חבורה של סתומים, אבל לא, וכאילו שהם אשמים, שמלחמת האזרחים ומלחמת האזרחים בלבנון, לא, יש פה דברים הרבה יותר עמוקים, אבל לא, בואו נחזור לשאלה שלך. ועכשיו כמה מילים על נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק מסוג הפתרונות שהוא יוצר. אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ 054-243-8624 או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. מה שאלון אומר ב4 מילים זה פלסטינים כן, אש"ף לא. זאת אומרת, הוא אומר, במילים אחרות, יש דבר כזה פלסטינים, ישות פלסטינית, עם פלסטיני, לא משנה פלסטינים, אוקיי? אבל הוא אומר, אני, בתור שר החוץ של ממשלת ישראל, המדיניות שלי היא שאש"ף הוא לא פרטנר. עכשיו, כמובן, במשתמע, זה לא שאם לא אש"ף אז חמאס, כי חמאס עוד לא קיים, אז יש אחים מוסלמים במצרים, אין חמאס לכן קל וחומר, לגבי חמאס זה קל וחומר, והג'יהאד האסלאמי וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, מבחינת אלון, שואלים מה המורשת אם אלון היה יוצא מהקבר, מה הוא אומר היום? כן, אם הוא אומר אש"ף לא, אז חמאס כן, לא. על אחת כמה וכמה אם אש"ף לא, אז חמאס בוודאי שלא. ואז מי כן? ואז מה שרבין בעצם אומר באמצעות הטיעון הגיאופוליטי הזה, כן, בין המדבר לים, יש מקום בשתי מדינות, זה שהפלסטינים נמצאים משני צידי הנהר, כן? ויש כבר מדינה קיימת, קוראים לה ירדן, שרוב אזרחיה הם פלסטינים, ולכן שתי המדינות, זה כמו שאמרת, יש מדינה, הוא אמר ככה, יש מקום למדינה ערבית ולמדינה יהודית. עכשיו, לגבי הגבולות של המדינות האלו, זה כבר דבר שאמור להיקבע במשא ומתן. ואם אתה שואל את אלון, אז אלון יגיד לך כמה שפחות הסכמים מוחלטים, כמה שיותר הסכמי ביניים, שבעצם הם מאפשרים למזרח התיכון להמשיך להתקיים על פי הכללים של המזרח התיכון, ולא על פי הכללים של אירופה המערבית, של תפיסה של וסטפליה, כן? של גבולות ברורים, שמגדירים את לוקסמבורג בתור איזה מין ג'וק קטן בין חרק, בין צרפת לבין גרמניה, וכולם מכבדים את הגבולות של לוקסמבורג, ולוקסמבורג אין יגאל אלון שמדבר על עומק אסטרטגי, ואף אחד בלוקסמבורג לא מדבר על נשק אטומי שצריך להתגונן בפני המפלצת שנקראת צרפת או גרמניה. מזרח תיכון פועל בצורה אחרת. לכן הסכמי ביניים משקפים הרבה יותר את הדינמיקות, כן, שבעצם מדברות על כך ששום דבר לא מוחלט במזרח התיכון, הכל גמיש ודינמי, ולכן עדיף
הסכמי ביניים שיוצרים אולי אווירה טובה, יוצרים עובדות בשטח, נגיד אלון כבר ב-1970, אחרי ספטמבר הוורוד, שמכונה בספטמבר השחור, מכיוון שנקודת מבט של אש"ף הוא שחור, נקודת מבט של מתנגדי אש"ף הוא ורוד, חוסיין, כן? אז הוא כבר אז מציע, אלון מציע שיהיה יריחות תחילה, זאת אומרת שחוסיין, לא ערפאת, שים לב להבדלים, כן? 25 שנה לפני שערפאת חוזר בזכות שמעון פרס ויוסי ביילין לרמאללה, אחרי שהוא גורש מהגדה על ידי צה"ל ב-68, על ידי חוסיין בעזרת צה"ל וישראל ב-70 לדרום לבנון, ב-82 שרון עם תמיכה של רבין מהאופוזיציה, מגורש אש"ף לתוניס, ואז יוסי ביילין וערפאת מחזירים את ערפאת ברוב טקס, אחרי סטוקהולם כמובן, עם פרס נובל, מחזירים אותו לרמאללה. זאת אומרת, יש פה סגירת מעגל פנטסטית. ב-1970, כן, אם היו הולכים בכיוון של אלון, מחזירים את חוסיין ליריחו, ואז בעצם מחזירים את מה שהיה לפני זה, כן, עד 67, בין 50 ל-67, וזה הכוונה של רבין שהוא מדבר שבין המדבר לים יש מקום לשתי מדינות. הוא לא אומר שישראל הולכת לפלוש, כן, לתוך ירדן, אלא מניח, קודם כל כהנחה גיאוגרפית, יש מקום לשתי מדינות בין המדבר לים, אין מקום למדינה שלישית, בטח לא תחת אש"ף. אש"ף באמנה שלו ב-64, הוא שולל לא רק את זכות קיומה של ישראל, אלא גם את זכות קיומה של ירדן, והוא בעצם שולל את זכות קיומו של כל משטר ערבי, שאיננו מקבל מראש את התכתיב של הפלסטינים, כפי שאש"ף מגדיר אותם, כן? זה 64 כבר. מה זאת אומרת? פשוט מאוד, חובתו של כל ערבי, להילחם נגד משטר במצרים, בסוריה, בלבנון, בעיראק, תבחר, בתימן, בכל ערבי ראוי לשמו, זה ערבי שעושה את הכל, כמובן לא צריך להיכנס לשאלה מה הוא יכול לעשות, לכתוב מאמרים, זה לא בדיוק חברה דמוקרטית, אבל עקרונית, אני מדבר פה על העמדה העקרונית, ערבי טוב הוא ערבי שמתנגד למשטרים שלא הולכים עם העיקרון העליון של אש"ף, שזה שחרור פלסטין מהישות הציונית. ולכן הם בעצם מכשירים באמנה שלהם פעולה בלתי פוסקת, כן? כמו שגרשון הכהן אומר על חיזבאללה, הם תמיד בדרך, או השיעים, הם תמיד בדרך לירושלים, שלא יהיה לנו אשליות, כן? גם אם פוצצנו להם אצבעות וכיוצא באלו, והרסנו להם את מערכת הטילים המדויקים וכן הלאה, הם בדרך לירושלים. זאת אומרת, עכשיו הם נחים ומתארגנים על עצמם. לא, אין מקום להשליה. אז מהבחינה הזאת, אש"ף אומר את הדברים האלו ב-64 כבר, חשוב לזכור, 1964, זה לפני התנחלויות, לפני בן גביר, לפני כל הדברים האלו שעבור לא מעט ישראלים, הם ההסבר העמוק כביכול לסכסוך. זו הסיבה שההיסטוריה יש לה כזה תפקיד, כן? היא לא בדיוק מנחמת לא פעם, ואין בה נוסחאות לגבי מה יהיה הפתרון במרכאות בעתיד, אבל לפחות שאתה מבין, שאתה מדבר על חישוב מסלול מחדש, אז ההיסטוריה היא לצורך העניין כוכב הצפון, או מפה, אם אתה רוצה שביחס אליו, אתה אמור לחשב את הדברים, אם אתה רוצה לקחת את הדברים ברצינות. בהקשר הזה רציתי לשאול, למה מתייחסים בכזאת קדושה למקום שבו האנשים נמצאים? זאת אומרת, נגיד בהתנתקות כן הזזנו יהודים מביתם, כי זה לא התאים לנו להגנה, או אני לא יודע מה, לתחושות אשם וכאלה. אבל מתייחסים למקום שבו הערבים יושבים בקדושה שאין כמוה. נגיד ראינו באירופה אחרי מלחמת העולם השנייה, הזיזו את הגרמנים מחבל הסודטים, כי זה לא התאים לשלמות, נקרא לזה, אתנית של צ'כוסלובקיה. אז הזיזו אותם, אמרו גרמנים לגרמניה, ולא לחבל הסודטים שיושב בתוך צ'כוסלובקיה. אותו דבר, לפי דעתי, היה ראוי שיעשה גם ביהודה ושומרון. זאת אומרת, לא כל מקום שבו ערבים נמצאים, אם זה מפריע מבחינה ביטחונית, מבחינה של שלמות טריטוריאלית, הוא קדוש. אפשר להזיז יהודים מביתם, בהתנתקות, אפשר להזיז ערבים מביתם, מה שכמובן לא היה טרנספר מעולם, חוץ מאשר בהתפנות מרצון, מתוך פחד מהמלחמה במלחמת העצמאות, אבל נראה באופן כללי שאנחנו מנסים למצוא פתרונות רק על בסיס המקום הנוכחי של איפה שיושבים האנשים, במקום להגיד, אוקיי, אנחנו מארגנים מחדש את המרחב, נכון, יש אנשים שיאבדו את הבית שלהם, אבל לפחות המרחב פה יהיה שקט ושלב. יפה, אז זה עוד אחד מהנושאים שאני מנסה לטפל בהם במהדורה החדשה, לא באופן מקיף, כיוון שבכוונה צמצמתי אותה, אבל זה בפירוש, השאלה הזאת, תראה, קודם כל נתחיל בהיסטוריה, אתה מדבר על
מלחמת העולם השנייה, חבל הסודטים, עשרות מיליונים של אירופאים זזו מפה לשם. כן, קראו לזה רפטריאציה. כן, בכפייה. בכפייה, עשרות מיליונים, וההנחה הייתה בדיוק מה שאתה אומר, ככל שיש יותר, נקרא לזה, ברח לי המילה, ערבוב אתני. לא, ככל שיש פחות ערבוב אתני, יותר טוב. ככל שיש הומוגניות אתנית. זו בדיוק המילה. זאת המילה. ההנחה הייתה, מהבחינה הזאת יש פה, זה הולך יפה מאוד עם התיאוריה, שאומרת שלאומיות ודמוקרטיה, לא רק שהן לא סותרות, כן, אם אנחנו מסתכלים על המדינות המוצלחות באירופה, צפון אירופה, כן, אז רואים שם הומוגניות רבה, ולהפך, ברגע שמתחיל להיכנס היסוד האנטי-דמוקרטי, המהגרים למיניהם מהמזרח התיכון, אז אנחנו רואים את שוודיה מקרטעת. אז מהבחינה הזאת, זה מה שעמד, נגיד הדוגמה הכי מפורסמת, היא לא מלחמת העולם השנייה, אלא מלחמת העולם הראשונה, זה כל הסיפור של הבלקן, ויוון וטורקיה, כן, הטרנספרים העצומים שהיו בהסכמה של המעצמות, בהסכמה של המנהיגים, לא בהסכמה של האנשים, הרבה אנשים יוונים במרכאות, זאת אומרת, אנשים שגרו באיסטנבול או בטורקיה אחרת והיו בעלי דת נוצרית, הם מוגדרו כיוונים למרות שהם לא ידעו מילה יוונית. ואז אתה יכול לתאר לעצמך איך החיים שלהם נראו כשהם היגרו לתוך יוון, שאנחנו מכירים אותה היום, נגיד פתאום כל האזור של טרקיה, או אזור של סלוניקי, שלא לדבר על אתונה, שפתאום, הרי אתונה הייתה עיר של 4,000 איש, עיירה קטנה של 4,000 איש, ברבע הראשון, בתקופה שיוון הפכה להיות עצמאית, והיום מדברים על זה שבין 4 ל-5 מיליון, אז מאיפה נוצר הגידול הדמוגרפי הזה? כמובן, רובו מההגירה הזאת, כמובן, עם ריבוי טבעי, אבל הגירה, זאת אומרת, הגירה הכפויה הזאת, היא בהחלט הייתה פתרון. עכשיו, היום אנחנו פחות מתלהבים מהדבר הזה, מהסיבה הפשוטה, שאתה אומר, למה איך שר המשוררת, כן? נעמי שמר, אל תעקור נטוע. אבל מהבחינה הזאת, אנחנו נשארים באותו מקום, ואנחנו אומרים, רגע, הפוך, העניין הוא לא קדושה של מקום, אלא אני חוזר למשפט המפורסם שאני מאוד אוהב מההמנון הלאומי, להיות עם חופשי בארצנו, מה זה עם? המורכב ממך, המורכב ממני. עכשיו, יש לך בית, יש לך משפחה, ואתה גר במשפחה, הרעיון הוא, מהו המצב אמיתי של שלום? כשאתה יוצא בבוקר מביתך, וחוזר אל ביתך מתי שאתה רוצה, וככה הילדים שלך, וככה אני בא לבקר אותך, בלי שאנחנו מרגישים שמישהו מאיים על שלומנו, חוץ מנהגים מטורפים בכביש, זאת בעיה מסוג אחר, אוקיי? עכשיו, מה הייתה ההנחה הזאת? מה זה העונה העצמית? הזכרת את ההתנתקות של 2005. זה שיאה של ההתנתקות של העונה העצמית, כן? אין ביטוי יותר, צריך להגיד את המילה, מחפיר. כן? אני פעם התקוממתי על השימוש שעושים חבריי בימין במילה גירוש. כן? אמרתי, מה זאת אומרת גירוש? החלטה של הממשלה, המדינה, מדיניות וכן הלאה, צריך לקבל. ישר זה משליך לאלטלנה, סחבנות, והיום עם הטייסים, ועכשיו הרופאים, כל אחד עושה שבת לעצמו, ואז אני אוהב לצטט, מסכת שבת, רבן גמליאל. אבל כשמסתכלים על זה באופן היסטורי, לא באופן, נקרא לזה טכני, משפטי, פוליטי, ממלכתי, כן? זאת אומרת, האם ההחלטה של ההתנתקות הייתה חוקית, בלי להיכנס עכשיו לכל המכבסה של מה אריק שרון עשה עם מרכז הליכוד, והכל בסדר, זה חלק מהפוליטיקה. בסופו של דבר, זאת החלטה ממלכתית שבוצעה. כשאתה מסתכל על זה היסטורית, מנקודת המבט של 1919, יש פה מעשה מחפיר. יש פה מעשה מחפיר שהוא נובע ממה, הוא נובע בדיוק מה שאמרתי. זה לא של רדיפה של השמאל נגד הימין, וזה לא מה שאומרים שאריק שרון רצה ככה לחבש את כל הפרשיות שהיו לו באיים. יכול להיות שהדבר הזה השפיע, אבל כשאתה מסתכל על זה היסטורית, מנקודת המבט שמעיינת אותי, של עומק הדברים, יש פה את הביטוי הקיצוני ביותר, עד ה7 באוקטובר, של ההונאה העצמית, שאם רק נעשה את המאמץ המופגן, שאנחנו נוציא 8,000 יהודים מבתיהם, כן, בעצם נפקיר את כל המפעל ההתיישבות האדיר שלהם, שהתחיל דרך אגב בממשלות המערך, כולל, שקיבלו תמיכה כולל מהגורמים המתונים בממשלות המערך, עוד לפני שהיה מערך אפילו, כן, מדברת במפלגת העבודה, אחרי 67, כן, הליברלים עצמאים, שהם תמכו בזה, בהתיישבות ברצועת עזה, וכל זה בשביל לתת איזושהי ג'סטה או איזו מחווה, כן? לערבים, כדי שיראו שאנחנו באמת מתכוונים לשלום. עכשיו, מי שמדבר היום, אני שומע אנשים מהצד, שאני הייתי חלק ממנו פעם לצורך העניין, שמאל ציוני כזה או אחר,
אני עדיין תופס את עצמי ככה, אבל אף אחד לא מאמין לזה, אז אני לא אמשיך את הוויכוח הזה, מכיוון שזה סוף. אני רוצה להתייחס לטיעונים עצמם. מה אומרים? אומרים, רגע, אז מה יהיה? אתה רוצה מדינת אפרטהייד? אם תספח את יהודה ושומרון, תיתן אזרחות לערבים, ואז תוך שנייה לא יהיה לנו מדינה יהודית, ואם לא תיתן להם אזרחות, אז אתה עושה מדינת אפרטהייד. אני אומר להם, התשובה שלי היא פשוטה, אני אומר, תראו, אני לא באתי, אנו באנו ארצה לא בשביל, כאילו, להיות עם חופשי בארצנו, הדמוקרטיה היא כלי, היא דבר שהוא חיוני ביותר, אבל היא לא המבחן האולטימטיבי היחיד. כי מה שאתם אומרים בעצם הוא מאוד מאוד פשוט. כדי שיש שלום, במזרח התיכון, אם אתם לא מגזימים, כמו ברוקינג וקרטר, כן, עליו השלום, שייחס לסכסוך הערבי, לסכסוך הישראלי-פלסטיני, את כל הבעיות של האנושות בשנות ה-70, כן, אם יהיה שלום, תהיה מדינה פלסטינית, זאת הייתה התזה, תהיה מדינה פלסטינית, כן, אז יהיה שלום במזרח התיכון, יהיה שלום במזרח התיכון, המלחמה הקרה תרגע, המלחמה הקרה תרגע, יהיה שלום עולמי, כן, אתה בונה את הכל על הקו הירוק, זאת אומרת, פתאום אתה מסמן שהקו הירוק הוא שורש העניין, כן, אז אני אומר, אתם חוזרים לאותה תפיסה, ולשיטתכם, אם אתם אומרים שהבעיה היא שאסור שיהודי, כן, יחיה ליד הערבים, כי הוא מעצבן את הערבים, המסקנה שלכם אומרת שגם תושבי סכנין, שגרים ליד יהודים, כן, אז או שאתה, לפי היגיון שלכם צריך גם לפנות את הגליל, או הפוך, הרי אם אתם מדברים על זה, אם אתם ציונים, אז אתם רוצים מדינה יהודית, אתם רוצים שתהיה מדינה יהודית דמוקרטית, זה אומר שאתם מציעים הפרדה בין העמים, אז אם הפרדה בין העמים, תלכו עם זה עד הסוף. אם אתה מפנה את כל ההתנחלויות, 700,000 יהודים מעבר לקו הירוק, אז על פי אותו היגיון, על פי אותו מוסר מעוות, אתה צריך לפנות את כל הגליל מהערבים, ולצייר את הגבול, כמו שבזמנו הציע ליברמן, ואז ישר צעקו לו טרנספר, שהוא הציע לסמן גבול, בעצם הוא הציע מפה, הוא בעצם הציע הצעה של מרץ, כן? לסמן את הקו הירוק עוד יותר מערבה, כן, ולכלול בתוך המדינה הפלסטינית את ואדי ערה. אז מה צעקו לו? טרנספר ופשיסט וכל הדברים האלו. שבעצם הוא אומר, הנה, זה מה שאתם אומרים, אתם רוצים מדינה, שתי מדינות לשני עמים, בתוך הגיאוגרפיה של בין הירדן לים, לא בין המדבר לים, וההנחה שלכם זה שכדי שתהיה מדינה דמוקרטית, כן, צריך לעשות כמה שיותר הומוגניות לאומית, אתנית, על פי ההיגיון שלכם, צריך לפנות, את המסקנה שלכם צריך לפנות את ההתנחלויות, ועכשיו, הצעד המתבקש, אם צריך לפנות את ההתנחלויות, צריך לפנות גם את ההתיישבות הערבית. עכשיו, הדבר הזה הוא אבסורד, ולכן הפתרון הוא אחר לחלוטין. אני חוזר לפתרון של 1919 של הסכם וייסמן-פייסל. לא רק שלא מדובר שם על פינוי ועל טרנספר ועל תיאור אתני ומשהו מסוים. אבל כמעט לא יהודים ב-19. והפייסל ידע שמה שוויצמן עושה. כן, מדובר במפורש, אז תסתכל בכתב המנדט. שהוא מבוסס על הצהרת בלפור שהיא... אבל אז היה כבר כתב מנדט ב-19? הוא היה בשלבים של התגבשות, אוקיי? והכוונות היו ברורות. כוונות של הצהרת בלפור, עזוב את הצהרת בלפור. כוונות, המדיניות של הציונים לא הייתה ידועה. המדיניות של הציונים זה הייתה העם היהודי חוזר לארצו. יותר מאוחר, התנועה הלאומית הערבית, הפלסטינית, בשלבי הראשונים, תטען, בשנות ה-20, אני מתכוון, בטח בשנות ה-30, תטען שבשם העקרונות של המשפט הבינלאומי, שנובעים מ-14 נקודות של ווילסון, של הגדרה עצמית, 800,000 ערביי ארץ ישראל, נגיד בשנת 1925, משהו כזה, הם עדיפים על, בוא נזרוק בערך 120 או 130 אלף יהודים, כיוון שעל פי זכות ההגדרה עצמית, הרוב קובע. מה התשובה של ויצמן לדבר הזה? כן, כבר ב-1919. אני לא מדבר בשם 80,000 היהודים שהיו ב-1919. בארץ ישראל מדבר בשם 14 מיליון. כן, שאפילו עם שליש מהם, רק שליש מהם, יעלה ארצה, ועל זה הוא דיבר, כשהוא דיבר עם בריטים, דיבר עם מנהיגים ערבים, דיבר עם מנהיגים יהודים, אז כל אחד הוא נתן מספר אחר, של להפחיד פחות במרכאות, נגיד שהוא דיבר עם יהודים, הוא אמר 5 מיליון, כי הוא צריך יותר תמיכה כספית ופוליטית, כשהוא דיבר עם בריטים, אז הוא אמר 3-4 מיליון, כשהוא דיבר עם הערבים, הוא דיבר על מאות אלפים, אבל זה לא משנה, כי בכל מקרה זה תהליך. בשלב ראשון זה יהיה מאות אלפים, ואחר כך מיליונים בודדים, כמו שאנחנו את זה היום. כן, ב-1962, רק ב-1962 הגיעה אוכלוסיית יהודי ארץ ישראל ל2 מיליון, כן, וגם העלייה הגדולה מרוסיה בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, היא זאת שהביאה, אפשר להגיד, למסה קריטית של 5 מיליון, היום אנחנו עומדים על 8 מיליון,
ודמוגרפים מדברים על כך שיהיו פה בעוד 30 שנה, נגיד 15 מיליון יהודים. זאת אומרת, אנחנו חוזרים למחשבה של ויצמן, שכשהוא רצה ניסה לדבר על ליבם של ערבים, הוא אומר, אנחנו לא רוצים לא לשלוט ולא לשלט. שזה בעצם הרעיון העמוק של מה זה נקרא שלום, כן? כמו שמתקיים למעשה בפועל, סלחו לי אלו שלא יסכימו איתי, אבל לא יסכים איתם, כי יש פה עניין טכני של לספור אירועים, כן? אבל זה מה שמתקיים למעשה, בין יהודים לערבים, בין המדבר, בין הירדן לים, כמעט כל הזמן, להוציא את רצועת עזה בשנתיים האחרונות. אבל גם עד 7 באוקטובר, ישראלים הסיעו פלסטינים ממחסום ארז לבית חולים איכילוב, מאות מסעיות נכנסו לעזה עם הספקה, ועוד קוראים לזה הגטו הגדול ביותר בעולם, כשאנחנו יודעים מה עשו... לא, אבל רגע, צריך להבחין בין שלום לבין האם מועברת הספקה. אם אתה או אני היינו מתבלבלים ונוסעים לתוך רמאללה בטעות, אני לא בטוח שהיינו יוצאים בחתיכה אחת. יפה, אז לכן אני אומר... זה לא שלום. ברור, אני אומר, השלום האמיתי הוא כמו שדמיינו אותו פייסל ויצמן, כמו שהמקרא מתאר אותו, כמו שההמנון הלאומי שלנו מתאר אותו, זה כוכב הצפון, להיות עם חופשי בארצנו, זה אנחנו צריכים לזכור, זה היעד הגדול, להיות עם חופשי בארצנו. עכשיו מזה גוזרים לאחור, אוקיי, ביחס למציאות, מה אתה עושה? אני אומר, עד 7 באוקטובר, המסקנה של לא מעט ישראלים, כולל בימין, כולל נתניהו בהסכם וואי, אין לי שום טענה, כיוון שהם חלק מתוך אותה מחשבה ציונית, כן, שאם אתה רוצה להיות עם חופשי בארצך, אתה צריך להתרחק מהערבים, אתה צריך לוותר, לעשות מחוות, במילא יש את מה שמכונה העולם, שלוחץ עליך, ואנחנו תלויים בהעולם, תמיד זה העולם, כן, מי זה העולם? בסוף אתה מסתכל, קודם כל איך נראה העולם הזה, כאילו זה בושה וחרפה, עם נקודת מבט מוסרית, גם זה צריך להגיד, אנשים שלא מסוגלים להבחין בין טוב לרע, אבל עד 7 באוקטובר, מי זה העולם? זה CNN, זה ניו יורק טיימס, זה כמה אקדמיים, זה חבר'ה במפלגה הדמוקרטית, אני לא מזלזל, כן? אבל צריך לזכור שהעולם הוא הרבה יותר ממה שאנחנו קוראים עליו בכותרת כזאת או אחרת בערוץ 12 או בארץ, כן? וחוץ מזה, כן, עם כל הכבוד לעולם, הרי, מה הרעיון של הציונות, כן? לקחת את גורלנו בידינו. להיות עם חופשי בארצנו, זה אומר שאנחנו עושים את זה, זה המשמעות של ריבונות. ושוב פעם, זה כוכב הצפון, מזה אתה גוזר לאחור את הפשרות שאתה עושה עם המציאות, כן? אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, ברור שלא, אבל כשאתה חי בתודעה כוזבת, שכל מה שמעבר לקו הירוק הוא חטא, שלא לדבר על ישראלים שמשוכנעים ש-48 זה חטא, אוקיי? וכשאתה לוקח בחשבון, אתה מניח שהעולם לא ייתן לך כך או לא ייתן לך אחרת, ושאתה לוקח את המרכיב השלישי, שדמוקרטיה זה דבר שצריך למדד, האם יש גבולות ברורים, ובכל רגע נתון לכל האזרחים, לכל התושבים שבאותו מרחב גבולות יש את אותם זכויות, אז אתה מגיע למסקנה, כן, או שהציונות היא טעות אחת גדולה, נולדה בחטא וכן הלאה, או שאין לה שום סיכוי, ולכן צריך לוותר על הציונות, או שצריך לעשות את מה שהעולם, ויש אפילו אנשים שממש מתגעגעים למנדט הבריטי, מייחלים שיבואו לפה סוג של מנדט בריטי, איזשהו כוח רב-לאומי, שיעשה גם סדר בעזה, גם סדר בלבנון, גם סדר בישראל בין היהודים לבין הערבים, וזה בעצם חזרה לתפיסה שבמילה אחת, קוראים לה תפיסה גלותית, כן, שאתה בעצם נקרא לזה פיון של ההיסטוריה ולא פעיל בהיסטוריה, כן? על הדברים האלו צריך לדעתי לחשוב מחדש בעקבות המלחמה שנכפתה עלינו. אני בא לשאול מה... תראה, הספר הזה גם, הוא נכתב לפני 7 לאוקטובר, כמו שאמרת, הוא נכתב בהקשר לקורס שהעברת בספרדית, ואז זה טקסטבוק בעצם. עכשיו, אני לא רואה הרבה מה ללמוד מתוך הספר הזה, במובן הזה של מי שכתב את הספר הזה, להלן אתה, לא היה אמור ללמוד מה7 לאוקטובר הרבה דברים. מה בכל זאת כן למדת? כי... לא, אני למדתי... אתה כן הצגת את זה בתור, כבר בספר הזה, שהוא קודם ל7 לאוקטובר, הצגת את הסכסוך הזה ככזה שהוא נובע מהפלסטינים, הוא לא נובע מאיתנו, אנחנו רצינו להיות עם חופשי בארצנו, רצינו לעשות איזשהו פתרון של שלום בינינו לבינם, לא דווקא שלום שבא ומוותר על כל המשאבים וכל הערכים וכל ההישגים וכל מה שמאפשר לנו להתקיים פה לאורך דורות. אתה כן דיברת על שלום שהוא לא רק התקפלות מתמדת.
תראה, אני לא, תראה, החידוש במהדורה שאני בעצם החלטתי לפרסם אותה בצורה הרבה יותר מצומצמת, עם הרבה פחות אלמנטים, נקרא להם אקטואליים. מה זה אקטואלי? אני מתכוון של ההיסטוריה של ה-20 שנים האחרונות, כן? אין שם, לא מזכיר, זאת אומרת, אני מזכיר את ההתנתקות, אני מזכיר שם את הסכמי אוסלו, אני מזכיר את הנאום של רבין, כן? זה חלק מהוויכוח הפנימי, אבל הדבר המרכזי שלמדתי, ואני חושב שאני לא, מהעניין הזה לא ראשון, לא אחרון, לא יחיד בוודאי, אבל כמו שאמרתי, יש הרבה אנשים שמסיקים את המסקנה ההפוכה, שהגיע העת לוותר על פוליטיקה של הונאה עצמית. וזה דבר מאוד משמעותי. למשל, בספר הזה, כן, המהדורה הראשונה שלו, אני מדבר שם על מלחמת לבנון השנייה. ואני כותב שם, לא זוכר את המילים המדויקות, אבל אני כותב משהו בסגנון שהיה מאוד מקובל אצל הרבה ישראלים. שאמרו, אמנם המלחמה התנהלה בצורה גרועה, אמנם יותר מדי עבדות, אמנם ככה וככה, אמנם נאום קורא עכביש, אמנם, אבל אחרי שהסתיימה המלחמה וירד האבק והתפזר העשן, קיבלנו כמה? 17 שנים של שקט. עכשיו, כל עוד שהיו 17 שנים של שקט, נגיד עד לתחילת הפרובוקציות של חיזבאללה, כן, ב-2023, אותו מפגע שהגיע הצומת מגידו, האוהלים שהם בנו שם, תוך ההכלה של צה"ל, כל מדיניות ההכלה הזאת, כן, התחילה, מי שיסתכל על זה, נגיד יש ארגון בצפון, נקרא אלמה, כן, של שרית זהבי, שווה לך לראיין אותה, אז זה גוף עצמאי, היא בוגרת מודיעין, ויש לה על סביבה אנשים שמבינים, והם מסתכלים, עושים את העבודה שכל בן אדם נורמלי יכול לעשות, באמצעות האינטרנט, אם הוא רק יודע קצת ערבית, והוא קצת מבין בגיאופוליטיקה, והיא נתנה דיווחים, אתה יכול לקרוא את הדיווחים שלה, לפני ה-7 באוקטובר, שאומרת, החיזבאללה, כן, וגם ידידי אורי הייטנר, להבדיל, שיושב תושב הגולן, דיבר על כך שזה בעיניו מחפיר, נדבר לפני ה-7 באוקטובר, זה מחפיר שצה"ל מכיל את הפלישה של חיזבאללה. אבל נגיד, אם אנחנו הולכים נגיד לך שנה אחורה, עד 2022, קיבלנו 15 שנה או 16 שנה של שקט, ואז אתה אומר, יופי, זה כמו עם סוריה. אתה זוכר מה אמרו על סוריה? הגבול הכי שקט. משפחת אסד, מה זה? תותחי על. ואז אפילו היו ישראלים מאוד רציניים, אחד מהם היה ראש אמ"ן בזמנו, ולא לדבר על פוליטיקאים, כולל נתניהו, שפינטזו על שלום עם סוריה, שאומר נסיגה חלקית או שלמה, אצל חלק מהראשי ממשלה, נסיגה מלאה מהגולן. זה חלק מתוך הפוליטיקה של הונאה עצמית, שאני מודה ומתוודה, שבתור ציוני, בתור יהודי, בתור אדם שרוצה לחיות עם חופשי בארצו, ומקיים בשגרה שלי את האידאל הזה, רוב הזמן אני עם חופשי בארצי, זאת אומרת, כפרט בתוך העם, ואני מרגיש בבית, במדינה הזאת, ואני אומר, זה מחיר ששווה לשלם. לא על הגולן. בגולן לפחות אני יכול להגיד על עצמי מילה טובה, שאף פעם לא חשבתי. אבל לגבי מקומות אחרים, אני אומר, טוב, ההתנתקות, לא נעים, לא יפה, המתנחלים כועסים, אבל לא נורא, פיצינו אותם בסדר, בסך הכל הם אנשים טובים וחרוצים, והם שיקמו את עצמם בסדר, אוקיי? ולגבי ההתנחלויות, כן, אז הייתה מקובלת עליה הגישה ביטה למשל דן שפטן, כורח ההתנתקות, כבר הוא כתב ספר שהוא כתב, אם אני זוכר טוב, ב-1999, שהוא מסביר למה חובתה של ישראל להתנתק מהשטחים, זה אומר לפרק התנחלויות, נגיד בקצה, כאלה התנחלויות, מה שנקרא מבודדות, ויש מה שנקרא גושי התיישבות, שזה גם דיבר רבין בנאום האחרון שלו ב-1995, ואז, כן, שאתה שואל אותו, ושאלתי אותו, רגע, ומה יקרה, הרי הוא בעצמו אומר שפלסטינים זה, ממנו הרי אנחנו לומדים יותר מאשר כל אחד אחר, את הנגטיביות של ממנו לא תשמע מילה טובה אחת על הלאומיות הפלסטינית. זאת אומרת, אצלו זה נטו, זה בלי אם, אבל, ובלי הסתייגויות, ובלי פוליטיקה פנימית, זה לא משנה איך אומרים ביידיש, דיזל בדרק. ואז אתה שאלתי אותו, אז אם הדיזל בדרק הזה, לא משנה אם קוראים לזה ככה או קוראים לזה אחרת, תנזים או לא משנה איך קוראים לזה, יצאו כנגדך במתקפת טרור. הוא אומר, לא, המדיניות צריכה להיות מדיניות של כיסוח דשא, אתה לא נותן לזה להתפתח, אתה צריך... ואז מה התמונה? שאני חוזר, זה חלק מהפוליטיקה של ההונאה עצמית. אנחנו נקטין את ארץ ישראל, נספח את גושי ההתנחלויות, את המבודדים, נגיד להם, אתם רוצים תישארו תחת הרשות, בהנחה שהם לא יישארו, הם יחזרו ארצה, נפצה אותם, ואז צה"ל לנקוט במה שנקרא במדיניות של פשיטות, מדי פעם שבג'נין נוספים ככה וככה נשק,
חוזרים, ואוקיי, זה חלק מהפוליטיקה של ההונאה העצמית, שים לב, זה גם אצל האנשים שמבחינה פוליטית, נגיד קלאסית של שנות ה-70, נקרא להם ניצים, אני מדבר על שבטן. קל וחומר, אנשים כמו שאול אריאלי, שמשוכנעים שבכלל אין בעיה ביטחונית, וזה כל המצאה של המתנחלים, אין שום בעיה ביטחונית, הוא עושה לך סיורים, והראה לך שכל הדיבורים של המתנחלים, שהולכים לתצפית שם בבית אריה נדמה לי, ורואים שם את שדה התעופה, ואז אומרים, הנה עם RPG אפשר להפיל מטוס של AGN, או שחוזר מחופשה בקרטים, או משהו כזה, אז לא משנה אם אתה מדבר מתוך עמדה שמאלנית קלאסית, עיונית, אני מעדיף את המושגים האלו, או מעמדה ניצית, בשני המקרים אתה מתבסס על אותה הונאה עצמית, שנסיגה ישראלית, שהצטמצמות ישראלית, של התכווצות ישראלית, של אמירת סליחה מהבוקר עד הערב, כמו שמקובל היום בטרלול הפרוגרסיבי, שמקרון מבקש סליחה, והוא מבקש סליחה, כולם מבקשים סליחה, והניו זילנדים, כן, מבקשים סליחה מהאבוריג'ינים, כן, שלא ניכנס לעניין הזה, כן. נראה לי הם נקראים מאורים. בדיוק, זה פשוט דבר, פשוט, אתה יודע, אתה אומר, אני תמיד אומר, אין קומיקאי מוכשר ככל שיהיה, שישב תחת השפעת כל מה שעושה לו יצירתיות, שיגיע לבידור שמספק את המציאות בחינם בשידור ישיר. כן? אז מהבחינה הזאת, ההונאה העצמית צריכה להיפסק, אוקיי? ומהבחינה הזאת, זה השינוי. עכשיו, מה זה אומר מחר בבוקר? כן? אני בגישתו של גרשון הכהן, מייחס חשיבות עצומה לנושא של ההתיישבות. אני חושב שישראלי הגון צריך כל בוקר, או לפחות פעם בשנה, להגיד תודה. להגיד תודה למפעל ההתנחלות, למתנחלים בגדה המערבית, או ביהודה ושומרון, כפי שאמורים לקרוא לזה יהודים. הם בעצם נוכחותם, לא צריך להגיד בגופה, בעצם נוכחותם הבטיחו, או מנעו 7 באוקטובר, פי, אני לא יודע כמה, עשרות מונים יותר דרמטי, בכל יישובי מרכז הארץ, רעננה ובנותיה, בואכה חדרה, ואם אתה רוצה דרומה עד לאן שאתה רוצה, כולנו מכירים את המפה, בעצם נוכחותה. כן? למה? הרי ערבי יכל מקלקיליה לצאת ישירות לכפר סבא, בלי לעבור דרך יצהר, או בלי לעבור דרך הר ברכה. כמו שאתה אמרת את זה בתחילת הדברים, אתה שכחת, אמרת, הדוגמה הזאת של הבן אדם הולך עם הכלב, הוא שווה יותר מפטרול של חייל משועמם, שכבר נמאס לו לעסוק בביטחון שוטף, כי ביטחון שוטף זה משעמם. הוא נמצא שם, הנוכחות שלו בשטח היא הדבר שקודם כל הוא המנוף לביטחון. אני מגיע לך יותר מזה. הערכה שלי, שוב פעם, זה דברים שאני לא חוקר אותם, אני לא יכול לחקור אותם, כי אני לא יודע. ערבית, אני לא גאה בזה, אני מציין עובדה, שלא יהיו אשליות. אני משער שאנשים שיבדקו את זה ברצינות, לא הם הנחות המוקדמות של ההונאה העצמית, כן? הם יגלו שחלק גדול מהפלסטינים ביהודה ושומרון מבינים היטב שזה אינטרס שלהם גם ברמה של הביטחון האישי, גם ברמה הכלכלית, גם ברמה של שימור אורחות החיים שלהם, שתהיה נוכחות יהודית בשטח. כן? איך אנחנו יודעים את זה היסטורית, או מאיפה אני לוקח, מה זה יהודים? אנחנו לא יודעים. אמרתי, צריך לבדוק את זה. כן? יכול להיות שאנחנו נבדוק, ואני אגלה שאני טועה. אבל ההיסטוריה מלמדת כמה דברים, לפחות 2 דברים ברורים. אחד, עובדתית. איפה שיש התיישבות יהודית צפופה, במזרח התיכון, זאת אומרת, במילים אחרות זה בארץ ישראל, איפה שיש התיישבות יהודית צפופה בארץ ישראל, ובנותיה, כי כל אחד יכול להגיד מה זה ארץ ישראל מבחינתו, כן קו ירוק, לא קו ירוק, יש ביטחון ויש שגשוג. זאת עובדה. זאת עובדה, כשמישהו אומר, רגע, מה אתה מדבר, יש מלחמה, בסדר, יש מלחמה שנגזרה עלינו מנקודת מבט, כמו שאמרתי קודם, של העמדה הסרבנית הבסיסית שרואה ב-1917 את שורש הבעיה, לא 37, לא 47 ולא 67, 1917, כן, זה נאמר במפורש, ואבו מאזן לא מזמן, עוד לפני המלחמה, אמר שהוא הולך לצבוע את האום על הצהרת בלפור או משהו מהסוג הזה. זה, עכשיו, זה לא שאין מה שנקרא גחלים רוחשות. אני אומר, זאת נקודת המוצא. יש אנשים, זה בדיוק הבעיה כשאנשים מבלבלים את הסיבה עם התוצאה. סיבת העומק 1917, אוקיי? ולא ההתיישבות היהודית היא המנוע להתנגדות הערבית, אלא התרבות הערבית, אם אתה רוצה, או התפיסה הערבית של המרחב על הים, שאין מקום לריבונות של כל מיני עמים קטנים, כמו הארמנים, או כמו הקורדים, או כמו צ'רקסים,
קל וחומר יהודים. אז הנה, באים היהודים, מה תמצא גם האמנה של אש"ף, יהודים הם חלק מהעולם הערבי, מה זאת אומרת? במשך מאות שנים, מה זאת אומרת? הם נתינים. מצוין, חוץ מזה, מה זה ציונים? זה יהודים. אמר את זה ישעיה ליבוביץ', fed up to be ruled by goyim, כן? זה יהודים, ציונים זה יהודים שנמאס להם להישלט על ידי גויים, כן? מבחינה הזאת, הם לא רוצים יותר את העמדה של הנתינות. לכן, כשאתה מסתכל על זה בתמונה הרחבה, כן? אז אתה אומר, יש פה תמונה די ברורה. איפה שיש התיישבות יהודית צפופה, יש יותר ביטחון, יותר סגסוג, אנחנו רואים את זה בחיפה, רואים את זה בנצרת, רואים את זה בגליל, זה כאילו אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. זה דבר אחד. דבר שני, אנקדוטה, כן? שנדמה לי שהוא מוזכר בגרסה הראשונה, אני לא זוכר בגרסה השנייה. כשהבריטים, הרי מי חילק את ארץ ישראל? הבריטים חילקו ב-1922, חילקו את ארץ ישראל על הירדן. כל זה, אז אנחנו כולנו יודעים, הזכרת קודם טרנס ג'ורדן. עכשיו, את ההחלטה, אוקיי, אז את ההחלטה, זה כבר מפה אחרת, כן? זה המפה שמשתמשים בפלסטינים בשביל לטעון שהציונים גזלו מהם את הארץ. אבל אני מדבר על מפה של 1922, שהבריטים מחלקים את ארץ ישראל, כפי שתוארה במפה של 1919, על הירדן. והדבר הזה מתקבל אחרי כמה חודשים של התלבטות. יש להם סיבות פוליטיות, יש להם סיבות מעצמתיות כאלו ואחרות, אבל מה שמעניין, זה ישעיהו פרידמן, היסטוריון, חקר את הנושא הזה, ואז הוא מתאר את המהלך שעושים הבריטים בשטח, בתקופה שמתלבטים. ואז הם הולכים ומדברים, כן, שואלים ערבים, אם וככה וככה וככה, מה אתה מעדיף? יכול להיות שהם היו שואלים, האם אתה מעדיף, אם היו שואלים את הערבי, האם אתה מעדיף אולי שלא תהיה הצהרת בלפור ושאף יהודי לא יהיה פה? יכול להיות שאומר כן. אבל בהינתן נוכחות יהודית, ובהינתן שהולך להיות מפעל ציוני, איפה אתה מעדיף שיעבור הגבול בין שתי החטיבות של ארץ ישראל המנדטורית, שהבריטים מחלקים? כי הם התלבטות, אם כן יהיה על הירדן, לא יהיה על הירדן. אז אתה רואה שתשובה אחר תשובה של ערבים שנמצאים באזורים שיכולים ליפול פה וליפול שם, מעדיפים להיות בתוך השטח היהודי. זאת אומרת, ברור להם. גם היום. ברור. וזה הסיפור, הנה, אתה רוצה, הנה דוגמה. כלומר, ערבים מעדיפים, נגיד את זה בתור כותרת, כן. ערבים מעדיפים להיות אזרחים סוג ב' מאשר אזרחים סוג א' במדינה ערבית. זאת אומרת, סוג ב' במדינה יהודית, מאשר, נכון. עכשיו, אני בכלל לא מודד את הדברים מנקודת מבט של אזרחות סוג א', סוג ב', אבל אני בודד... לא, אני אומר את זה בתור סיסמה. לא, אבל זה חלק מהעונה העצמית, אתה אמרת את זה קודם, חלק מהעונה העצמית נשענת על נקיפות מצפון. וכשיהודים יש להם, כמו שאמר את זה היטלר, צריך להשמיד את היהודים כי הם המציאו את המוסר. עכשיו, זה אחד מהמחמאות הכי גדולות, אני שמעתי את זה מהרב וולפה, האמריקני, שנותן הרצאות מדהימות ביוטיוב על הדברים האלו, על המוסר, וזה למדתי ממנו. עכשיו, אני מקווה שהוא לא המציא את זה, כי אני כל הזמן משתמש בזה. כן? הוא לא המציא את זה, זה מתוך שיחות עם ראושנינג. זה מתוך ספר, האמת היא, גם אתמול קראתי את זה בספר אחר, 100% זה... מצוין. הספר קצת שונה ממחלוקת, האם באמת הוא... אמר את משהו. האם הוא באמת אמר מה שהוא אמר, כי זה רעיונות עם היטלר תוך כדי המלחמה, ולא ברור אם הם באמת בוצעו. בכל אופן, מיוחס. אתה יודע, גם בלי היטלר. בסדר, אני יכול להיות, מה שנקרא, גאה במוסר הנביאים, גם בלי היטלר. ומנקודת המבט הזאת, כשאני אומר על עצמי, אני אומר על המדינה שלי שמחזיקה אזרחים על סוג א', אזרחים סוג ב', את אותו טיעון תשמע בוויכוח הפנימי, עדתי, אשכנזים, ספרדים, כן, הדבר הזה הוא צורם. עכשיו, אם אנחנו חוזרים לסכסוך, אני אומר, השאלה הבסיסית ביותר, אם אתה שואל בני אדם, עוד לפני שהם יהודים, ערבים וכן הלאה, בשבטם כבני אדם, בטח, אנחנו אומרים, בלונג רן של הלונג דורה, מה שקראו פעם, הייתה גישה של היסטוריה סופיה, שנקראת, פרשנות היסטורית שנקראת האנל, כאילו הכוונה לטווח הארוך, במשך הארוך. המשך הארוך של החיים של בני אדם, שהוא מתעלם משאלות של גבולות, ואיך קוראים לשליט, ומה סוג המטבע. שאלות שהן חשובות מסוג אחר של היסטוריה, אבל בנקודת מבט של החיים הנורמליים, אז ברור לחלוטין שבן אדם שחי בתוך סביבה משגשגת ובטוחה, כן, הוא יודע את החשבון יותר טוב מכל אחד אחר. עכשיו, יהיו שיגידו לי, רגע, אז אתה רוצה פה לסכם פה את זה? מספיק שלערבים נוח, בזה נגמר העניין. לא, פה לא נגמר העניין, פה מתחיל העניין. זאת נקודת הייחוס.
זאת נקודת הייחוס, מה קורה בחיים האמיתיים, כן? וזה מה שאמור להיות לנגד עינינו, בין השאר שאנחנו מסתכלים על שאלות העומק. לכן, אני אומר, השאלה של, לא של, העובדה שהתיישבות יהודית צפופה, מביאה שגשוג וביטחון, היא צריכה להיות אחד מהמרכיבים המרכזיים, ואני חוזר ואומר, פייסל הבין את זה ב-1919, עוד שהיו פה בערך 80,000 יהודים, כן? לא בדיוק התיישבות צפופה, אבל היכולות הפיתוח ויכולות, נקרא לזה, הבאת קדמה של יהודים לארץ ישראל, הם דבר שהיה מקובל והמובן מאליו. הנה עוד דוגמה אחת שאני כן מזכיר בספר, כשחלק מהמאמץ של הציונים, מה שקראתי, מה שמוביל בסוף להונאה עצמית, כל המאמץ הזה למצוא פתרונות, אז בשנות ה-30 מדברים על פדרציה. כן, תהיה פדרציה, כן, מי שרוצה לחפש עוד פתרון, הנה עכשיו סוריה מתפרקת, לבנון אף פעם לא הייתה קיימת, ירדן על קרי תרנגולת, ישראל היא הצליחה להחזיר לעצמה את הנוכחות שלה בזה, אז הנה, אולי נחזור לפדרציה. אז בשנות ה-30 אמרו, נעשה פדרציה. כל השטח שבאותה תקופה כלל את מה שהיום לבנון, את מה שהיום סוריה, ואת מה שהיום ירדן, ואת מה שהיום היום מדינת ישראל, כן, אז נעשה פדרציה, יש שליט ערבי, כן, עכשיו צריך לשבור את הראש מי, זה שיושב בדמשק, זה שיושב באמן, של הפנימית, או בעיראק, לא חשוב, מישהו מהמשפחה, ואז בתוך הפדרציה הזאת, שהיא מייצגת את הרוב הערבי, ואז מהבחינה הזאת היא עולה בקנה אחד עם 14 נקודות של ווילסון, תהיה חטיבה אחת, או איזה אזור אחד בתוך הפדרציה של אוטונומיה יהודית. ואז היהודים, כשמדברים על זה, בן גוריון וזה, מה שמציעים אומרים, וההתיישבות היהודית והעלייה היהודית תהיה על האזורים האלו, והערבים שמדברים איתם אומרים, לא, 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 אנחנו רוצים שהיהודים יתפזרו ברחבי הפדרציה. כן. מה הם בעצם אומרים בזה? שמבינים את הכוח, היכולת של היהודים לפתח ולהביא איתם ברכה ושגשוג. כן, דרך אגב, גם הסולטן, בשיחות שלו עם הרצל, נכון. אמר, אני מוכן שיהודים יאגרו לתוך האימפריה העות'מאנית, אבל תתפזרו. נכון. אל תיצרו לי ריכוזים. נכון. שוב, כי אז הוא יודע שמטבע הדברים גם, אז רגע את הברכה שיהודים מביאים. הוא יודע שאם נהיה רוב באזור השרון, או באזור השומרון, או בכל אזור, אנחנו נדרוש אחר כך ריבונות. לא בהכרח, לא בהכרח. מבחינת הרצל, הדבר הזה לא הכרחי. וגם, תראה, זה כל הוויכוח של איך נקרא לזה, מה שורש הביקורת, נגיד, לא שורש, אבל מה הנקודה הכי עוצמתית של הביקורת של ז'בוטינסקי בשנות ה-20 כנגד ההנהגה הציונית, שלא מוכנים להכריז על היעד הסופי. לא מוכנים להכריז, זאת אומרת, כולנו חניכים של הרצל, הרצל כתב את מדינת היהודים ב-1896, והנה אנחנו בשנות ה-20 מדברים על בית לאומי, מדברים על עלייה, מדברים על התיישבות. שוב פעם, זה חלק מתוך אותה פוליטיקה של הונאה עצמית, שאם רק לא נגיד מדינה, ואם הכל יהיה בסדר, והערבים יראו שאנחנו רק מביאים איתנו ברכה, אז במילא לא צריך מדינה, מכיוון שמדינה, תראה, בוא נלך לצד... מדינה זה כאב ראש. א', מדינה זה כאב ראש, ב', זה כלי שכופה את עצמו על אנשים, כיוון שהוא פועל לא בצורה וולונטרית, אורגנית, אלא בצורה מכניסטית. כן? שהקיבוץ המאוחד, הבנקין, מתנגד לתוכנית החלוקה ב-47, אז לא בגלל שהוא מתנגד למדינה היהודית כמו שמאגנס, יגיד שעצם זה שיהודים רוצים מדינה, זה תורם לסכסוך, אלא הוא אומר, לא, הפתרון, ברגע שנעשה חלוקה, אנחנו מבטיחים את הסכסוך לנצח, ושואלים אותו, אז מה אתה מציע? הוא אומר, אנחנו צריכים להמשיך לבנות את ארץ ישראל, ואז ממילא הערבים יראו שאנחנו בסך הכל אנשים טובים, והכל יהיה בסדר, כן? אז בסופו של דבר, כשמקבלים את החלוקה, אז הקיבוץ המאוחד כידוע לא פורש, כן? אבל אני אומר, בנקודת מבט אידיאולוגית, הביקורת שמבטאת את הבנקין כנגד החלוקה, מבטאת את הרעיון שהתיישבות ועלייה זה נשמת הפעם של הציונות, ולא המדינה ככלי. יותר מאוחר, שיהיה כלי, אז בסדר, אז יש כבר את הכלי, אז צריך להשתמש בו, זה כמו מברג, זה כמו מברגה, זה כמו כלי יותר חזק, בסדר. אבל ברמה העקרונית, הכלי הזה הוא לא קיים כשלעצמו, הוא לא מטרה כשלעצמה, אלא משהו מאפשר שזה עלייה והתיישבות. שוב פעם, אני אומר, אני כל כך חוזר לאותה נקודה. כשאנחנו עושים חישוב מסלול מחדש, אז אנחנו יודעים ש... אם אנחנו נווטים בצופים או בצהל, לא משנה איפה, אנחנו סתם עושים טיול, זה לא חשוב איפה, אם אתה מתברבר מה אתה עושה, אתה חוזר לנקודה האחרונה שאתה בוודאות יודע איפה.
אוקיי? זה נקרא לחשב מסלול מחדש, זה מה שעושה ווייז, שעושה חישוב, הוא עוד פעם מתחיל 200 נקודה. עכשיו, הנמשל הוא הרבה יותר מסובך מהמשל. ואני אומר, נקודת המוצא צריכה להיות בדיוק אותה צומת דרכים ציונית, שבה הרצל אומר, אני ממציא את התנועה, אני בורא, אני מייסד את התנועה הציונית, או ממשיך את מפעלם של קודמיי, לא משנה, פינסקר, אלקלעי, קלישר וחפץ. הוא לא הכיר אותם אבל. לא חשוב, את חלקם הוא הכיר, ואני רק אומר, שתת כבוד גם לאחרים, שזה כאילו שזה פתאום התחיל מאפס, לא, אבל הוא אומר, יש תנועה ציונית, היא מיועדת לאלו שרוצים תחייה לאומית, לאלו שאין להם ברירה, כי רודפים אותם, ומי שלא רוצה, שלא יפריע. אנחנו חוזרים בדיוק לאותה, אנחנו נמצאים בדיוק באותה נקודה, כמובן עם יתרון עצום, שבתקופה של הרצל היו בערך 40,000 יהודים בארץ, היום יש בערך 8 מיליון, הדבר הזה כמובן משמעותי. אבל נקודת הייחוס לנוכח המשבר שאנחנו נמצאים בו, כן, חייבת להיות, מה שאני אומר, להיות עם חופשי בארצנו, זה המשפט המרכזי של ההמנון, מן הים עד המדבר, כן, שזה הגיאוגרפיה של 1919, והדבר השלישי זה הסכם הלבבי, המאוד מאוד משמעותי ומאוד מאוד מעשי, מאוד מאוד יישומי, שנחתם בין ויצמן לפייסל ב-1919, שהוא צריך להיות, כל הדברים האלו הם צריכים להיות נקודת הייחוס לכל פשרה שאנחנו עושים עם עצמנו ועם המציאות, כן? וזה דבר שמאוד משמעותי, לעומת כשאתה מודד את הדברים ביחסית לדברים, נקרא לזה תיאורטיים, כמו כן מדינה דמוקרטית, לא מדינה דמוקרטית, כן אזרח א', לא אזרח ב', כן עולם, לא עולם, כל הדברים האלו ששיחקו תפקיד מרכזי בפוליטיקה של העונה העצמית. אוקיי, אז אני כן אשמח להקריא פה שתי פסקאות מתוך המבוא למדינת היהודים, זה ככה גרסה ישנה, אבל למי שמקנה בי אז יכול באמת למצוא את פרויקט בן יהודה, כן. הטקסט נמצא אפילו בתרגום יותר טוב מהתרגום שיש לי כאן, ואני רוצה לחזור באמת לנקודת הבסיס, אמרנו בוא נחזור לפני שאנחנו מחשבים מסלול מחדש, לנקודה שבה היינו לא מבורברים. אז אומר הרצל, שאלת היהודים קיימת, תהיה זו איוולת להכחישה. זהו נתח נגרר מימי הביניים, שימי התרבות במיטב רצונם לא יכלו להיפטר ממנו גם כיום. אמנם הם גילו את רוחב ליבם כאשר העניקו לנו אמנסיפציה, שאלת היהודים קיימת בכל מקום, שבו יהודים חיים במספרים ניכרים. זאת אומרת, הרצל אומר, יהודים פה ושם שהם נמצאים באיזה אי או באיזה זה, אין אנטישמיות. אבל פתאום שמתחילה להתפתח קהילה יהודית או הרבה יהודים, אז פתאום מתחילה אנטישמיות להרים ראש. במקום שהיא איננה, היא נגררת אליו על ידי יהודים מאגרים. אנו הולכים כמובן לאותם מקומות שאין רודפים אותנו בהם. בעקבות הופעתנו נוצרת הרדיפה. זוהי האמת. בהכרח תוסיף להיות האמת. בכל מקום, אפילו בארצות מפותחות מאוד, והראיה צרפת. כל עוד לא תיפטר שאלת היהודים פתרון מדיני. היהודים העניים נושאים את האנטישמיות לאנגליה. הם כבר הביאוה לאמריקה. אז הוא אומר את זה ב-1896, ולא היום בברקלי או בזה. אני קופץ כמה פסקאות. בתום ויושר ניסינו בכל מקום להתאמה בכלל העם אשר סביבנו, ורק לשמור על אמונת אבותינו. זאת אין מניחים לנו, ואני שוב קופץ. לשווא אפוא, אנו פטריוטים טובים בכל מקום, כשם שהיו האוגנטים, אותם אילצו לנדוד. לו אך הניחו לנו, אבל אני סבור שלא יניחו לנו. יפה. עכשיו, איפה הרצל היה גילה אופטימיות יתר? שאומר שאם יהיה פתרון מדיני לשאלת היהודים, ויש סוג של פתרון מדיני לשאלת היהודים, מדינת ישראל, ואומנם התזה שלו, שברגע שתהיה מדינת יהודים ממילא, המעמד של יהודים בארצותיהם למיניהם, אני מכיר את זה היטב מהסיפור של ארגנטינה, אבל זה אפשר להביא דוגמאות במקומות אחרים, אז הדברים יירגעו. מה שמסתבר שאותו רוע, כן, קודם נתנו כבוד להיטלר, בואו נחזור קודם לאמנה של אש"ף, שזה מבחינה הזאת זה די דומה, כן, הצבעה על קבוצה מסוימת, במקרה הזה היהודים כאל סוג של מקור של בעיה שצריך לחסל אותה כשלעצמה, כן, הדבר הזה לא ייפטר גם, אני מאוד פסימי, מבחינה הזאת של המשכיות של מה שמכונה אנטישמיות. אנחנו רואים את זה, כמו שהזכרת קודם, ברקלי עוד הרבה לפני כן? כן, אלון, הרי אם אני צריך לסכם את זה במשפט, אז
לפי הרצל, שנאו אותנו כי אין לנו מדינה, ולכן הפתרון לבעיית היהודים זה שיהיה לנו מדינה. נכון. הפתרון הוא פתרון מדיני, כפי שהקראתי בקטע. כן. אבל היום שונאים אותנו כי יש לנו מדינה. זאת אומרת, פעם שנאו אותנו כי אין לנו מדינה, והיום שונאים אותנו כי יש לנו מדינה. נכון. או אפשר להגיד, בעבר השנאה הזאת כונתה אנטישמיות, והיום אנטישמיות זה דבר רע ומר, אנחנו שונאים להגיד שהוא עדיין קיים, אז מאשימים יהודים בכל מיני מקומות בארצות הברית, בוויליאמסבורג, כל מיני יהודים חרדים שהם נגד מדינת ישראל, ואומרים להם ישראל. מה ישראל? הם אנטי ציונים, רוצים לא להתאמה, אבל לחיות כיהודים בארצות הברית, מה אתם מאשימים אותם בישראל? אז כפי שרות וייס אומרת, פרופסור רות וייס, היא אומרת, האנטישמיות היא תנועה פוליטית, אפשר להגיד, יש לה המון תמורות פוליטיות, המון תמורה למי שמאמין בה, הוא יכול להאשים אנשים אחרים בבעיות שלו, הוא יכול להתאגד נגד היהודים. קל מאוד לאחד סביבה הרבה מאוד גורמים שהם צהובים זה לזה בשוטף. בדיוק, אם לא הייתה אנטישמיות, אז אותם גורמים לא יכלו להשאיר קומביה ולהתאחד יחד סביב דבר כלשהו. אבל ברגע שיש אנטישמיות, זה מאפשר לאנשים שאין להם מן המשותף להתאחד כנגד היהודים. אז מהבחינה הזאת... היא מאוד מתגמלת. נכון. עכשיו, מבחינה הזאת הרצל כן עלה על המימד, נקרא לזה הפנטסטי, לא, זו לא המילה נכונה, על המימד המדומיין, חסר השחר של האנטישמיות, המדומיין במובן הרע של המילה. כן, שהוא מסוגל לאחד סביבו, הוא מתאר את זה באיזה קטע ביומן, מ-1895, הוא יושב עם מישהו, לא זוכר, בווינה, והוא אומר לו, שהם מדברים על האנטישמים באוסטריה, שהם הולכים, והרי אתה יודע שראש עיריית וינה, קרל לוגר, כן. בדיוק, הוא עלה על מצע אנטישמי, ואז הוא אומר לו, החבר שלו גוואלד, צריך להוציא אותם מחוץ לחוק. אז הוא אומר, אם אתה מוציא אותם מחוץ לחוק, אתה משבש את העיקרון הליברלי של חופש הביטוי וחופש ההתארגנות. אבל אם אתה מאפשר להם, כן, אז אתה באמצעות חופש הביטוי, העקרונות הליברליים, אתה מאפשר לכוח אנטי-ליברלי, לפעול נגד הליברליזם. זו תופעה שאנחנו מכירים אותה עד היום. משהו לא יכול היה לעלות בדעתו, וגם אני לא, אני להבדיל, אני לא ברמה שלו ולא בקנה מידה שלו וכן הלאה, אבל כולנו, אני חושב, הופתענו, או לפחות רובנו הופתענו, אפילו אנשים שמכירים את התופעה הזאת של השנאה הארסית, שמתחילה במה שמכונה השמאל החדש, בשנות ה-60 בארצות הברית, לרמה שזה הגיע במלחמה הזאת. וגם הדבר הזה דורש סוג של כן, של חישוב מסלול מחדש, לגבי סט של ערכים וסט של צורות מחשבה, כי הדבר, אני אומר את זה, אני מדי פעם משתמש במילה הזאת לא לעניין, אבל יצא לי, אני אגיד אותה, זה די משעשע, זה ממש לא משעשע, אבל לצורך העניין נגיד, זה די משעשע לראות, שחלק מהארסנל הקלאסי ששימש את הביקורתיות הבריאה והברוכה, שבלעדיה לא ייתכן מדע, כולל לא מדע של מדעי הרוח, כולל לא כמובן היסטוריה, לבחון את הדברים, לבדוק מה זה נרטיב, לבדוק את הפער בין ההצהרה הזה, לבדוק את האינטרס של הדובר, לבדוק את הדברים בהקשרם. היית היסטוריה כותבים המנצחים, דברים שרואים מפה, לא רואים משם. כל הארסנל הזה זה בדיוק מה שמשמש את ההשפעה שהתחילו לייצר בדרבן, אם אתה רוצה, ב-BDS וכן הלאה, והיום זה מגיע לשיאו אצל עזוב סטודנטים. כן, אני אף פעם לטענות לסטודנטים, יש, אבל פחות מאשר לאנשי אקדמיה, שזה מבחינתם אורים ותומים. כל הדבר הזה, כי להצדיק את העמדה, כן, הרי מה יש פה? יש פה שילוב מצמרר, מטורלל לחלוטין של אלמנטים מרקסיסטיים, כן, מעמדיות, כוח, הגמוניה וכן הלאה, עם דברים שבאים בכלל, נגיד, לכאורה מהימין השמרני, כן, של ברטריאניזם או אנרכיזם או משהו מסוג הזה, כן, שבעצם אומרים, אני צריך לפעול כנגד כל מי שמייצג את המעמדיות הכוחנית. מי מייצג את המעמדיות הכוחנית? הגבר הלבן העשיר. מה היהודים? גברים לבנים עשירים. איפה הם הצליחו הכי הרבה באופן יחסי? מדינת ישראל. אז מדינת ישראל, מתנה של העולם מוכה המצפון על השואה. שואה שלא התקיימה, שהמצאה, כי גם זה צריך להצדיק, כן, איך רוברט פוריסון מוכיח את הכחשת השואה באמצעות 200 קילוגרם של מסמכים, כמו שתיאר את זה פייר וידל נקה. זאת אומרת, יש פה מערכת שלמה של תרלול, שהדרך היחידה לצאת ממנה, זה פשוט להתחיל לפרק אותה, ממש כמו שלוקחים כדור של צמר, מתחילים לפרום את כל הקשרים, של לראות איפה אלמנטים ביקורתיים, כן, של לשים את הדברים בהקשר, בוודאי, אני אשים דברים בהקשר. לבדוק את הפער בין האידיאולוגיה לבין פוליטיקה, בוודאי, זה א' ב' של היסטוריה. לבדוק את העניין של חלוקת הכוח בעולם,
כן, לבדוק מדוע, כמו השאלה של אדם סמית, מדוע יש מדינות מצליחות יותר כלכלית, ואצל המטורללים ברור מדוע יש מדינות, כי אתה עני כי הכשילו אותך, כן, איך קוראים לזה היום? לא המוחלשים, אתה מבין? זה מושג שאני כבר 30 שנה שם מדבר, מוחלשים. באו אנשים והחלישו אותם בכוח, לא. עוד פעם, זה העניין הזה של לערבב סיבה ותוצאה, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד עבודה, שאני אומר, מצד אחד יש את הסיפור הגדול של הציונות במדינת ישראל במלחמה, לצידו, זה לא כתוב בספר, וזה אולי הספר הבא, וזה מפעל שאתה עוסק בו לא מעט, וגם אחרים, שעושים בפודקאסטים, מנסים לפענח את שורשי הטרלול הזה, ומנסים למצוא קצות חוט, איך לצאת ממנו בשביל לגבש השקפת עולם ראויה לשמה. אז בשלב הזה, ככה לקראת סיום, הייתי שמח לשאול אותך, אוקיי, ומה עלה עם כל העקרונות של להימנע מפוליטיקה של הונאה עצמית, איך ממשיכים פה ופותרים את הסכסוך הפלסטיני? תראה, הפתרון, כמו שאני כבר דיברנו על דן שפטן, אז נגיד, נצטט את הדברים שהוא אוהב לומר, פתרונות יש רק לתשבצים, ובחיים האמיתיים, בטח במזרח התיכון, עצם הדיבור על פתרון, כן, שזה דרך אגב, הוא משליך גם על האופן שבו אנחנו תופסים את המלחמה, כאילו המלחמה נגמרה, יש הסכם בלבנון, אז המלחמה לא נגמרה, כן? כמו שאומר הכהן, השיעים בדרך לירושלים, כל הזמן, ופלסטינים, כל עוד שיש להם את ההנהגה הנוכחית הזאת, ואת התרבות שלהם ואת ההסתה שלהם, וזה דבר שלא ייגמר בשבועיים הקרובים, כן? שום דבר לא נגמר. עכשיו, עוצמת הלחימה יכולה להיות יותר נמוכה, אוקיי? כל הדברים האלו ידועים ונכונים. במישור הפוזיטיבי, כאילו חיובי, אני אומר, כשאני מסתכל, עוד אחד מהאלמנטים החשובים ביותר של ההונאה העצמית, שאני גדלתי עליהם, ורובנו גדלנו עליהם בצורה כזאת או אחרת, בין אנחנו יהודים מאמינים, שומרי מצוות, מכירים יותר את המקורות, פחות המקורות, הערך של השלום. ואני זוכר, למדנו את זה, כן, זה היה חלק מהתפיסה, שלום הוא תנאי להצלחת הציונות. היסטורית, הטענה הזאת היא טענה שקרית. טענה שקרית, כמובן שיכול להיות מצב שמלחמה שתיחפה עלינו, כמו שמתאר את זה פרופסור אוריה שביט, שאומר דווקא הפלסטינים הם אלו שעושים את החשבון, אז נכון של הזמן, כי הם שייכים לעולם שכולל בערך מיליארד מוסלמים, וכשכל המיליארד מוסלמים יתאגדו נגדנו, אז הזמן פועל לטובתם. הרי מה אנחנו תמיד אמרנו? שהפלסטינים לא החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות. הוא אומר, רגע, בוא נסתכל על נקודת מבט שלהם. כמה יהודים יש בעולם? בוא נפריז 20 מיליון. כמה אוהדים יש להם? בוא נפריז 100 מיליון. בוא נלך אפילו לחצי מיליארד, אוקיי? כמה מוסלמים יש? וכמה אוהדים יש להם? לכן יכול להיות אז ברור שיכול להיות מצב שבעוד, סתם אני אומר, 20 דקות, כן? ישמיד אותנו, ואז התזה ששלום הוא תנאי לציונות, תבחר כנכונה, ומבחינה הזאת זה מזכיר את הבדיחה על ההיפוכונדר של המצבה, כתוב, אמרתי לכם, כי בסוף ההיפוכונדר מת. עכשיו, אני לא אומר שהציונות הולכת למות כמו היפוכונדר, ובכל מקרה עם או אומה או מדינה לא מקבילה לבן אדם פרטי. אבל אני אומר, כהיסטוריון, לא כחוזה עתידות, נכון לעכשיו, ב-150 שנים האחרונות, נגיד מאז התלם הראשון בפתח תקווה, בדצמבר 1878, זה כמעט 150 שנה, הטענה ששלום הוא תנאי להצהרת הציונות, היא טענה לא נכונה. ולכן, מה אני מסיק מהטענה הזאת? לא בקטע של תחרות מי צודק, אלא אני אומר, אם זה דבר שבוודאות אני יודע שהצלחנו לעשות בניין אומה, צריך להמשיך בניין אומה. עכשיו, הואיל והגיאוגרפיה שאני מציע, מן הים עד המדבר, אז האופק הוא לא הקו הירוק. האופק הוא בוודאי יהודה ושומרון. כל מחשבה של פינוי התיישבות מיהודה ושומרון היא בעיניי מחשבה מוטעת לחלוטין. אוקיי? על הגולן בכלל מה לדבר. עכשיו באה השאלה, מה התפקידה של מדינה? פה יכול להיות לנו ויכוח בינינו מבחינה פוליטית. מה התפקידה של מדינה? בלעודד התיישבות ובליצור תנאים כלכליים, חברתיים כלכליים של לעודד התיישבות בנגב, בגליל, ביהודה ושומרון, בגולן, ואם ייווצרו תנאים, אנחנו לא יודעים מה יקרה במזרח התיכון, כשם שסורטת הגבול של 1924, יכול להיות שהוא יתפרק, ואז אם תהיה התיישבות בארץ ישראל שממשיכה עד לליטני, על פי המוסכמה הציונית, אז למה לא, כן? אבל בשלב זה יש לנו מספיק עבודה בארץ ישראל המוסכמת, כן? אני לא מדבר, לא אמרתי מילה, גם אתה לא אמרת מילה, וטוב שכך, על הסוגיה המשפטית ועל הסוגיה הפוליטית והבחירות שיהיו,
ואלף אחד דברים שמטרידים, כן, ולא אמרנו כמובן מילה על החטופים, אבל כל הדברים האלו, לצורך העניין, חטופים זה מובן מאליו, והשאלות האחרות שהזכרתי לפני החטופים, כל השאלות הפוליטיות הפנימיות, הן כל כך לא מובנות מאליהן, שהן דורשות כמובן התייחסות אחרת, לא כרגע, כן? אבל אתה שואל, נקודת מבט היסטורית במרכאות, כמו שאני, כן, בוחר את הפריזמה הזאת, אני אומר, מפעל של בניין העם והארץ חייב להמשיך כמה שיותר לעומק, כמה שיותר לרוחב, לחזק את החקלאות, לחזק את ההתיישבות, ליצור תנאים שמאפשרים לצעירים לקנות דירות, לבנות בתים גם בפריפריה, בכל מקום. כל הדבר הזה דורש שינוי של מדיניות. הקריאה לחישוב מסלול מחדש נדרשת גם קודם כל אצל מקבלי החלטות בתחומים האלו, בצבא בכלל, זה כבר מובן מאליו, שכל התפיסה הזאת של ההכלה וההרתעה וכל הקשקוש הזה, כן, יאיר אנסבכר ידידך, כן, דיבר על זה בערך שבוע לתוך המלחמה, אני לא אשכח את השיחה שעשית איתו, שהיא אחת הנקודות שהוציאו אותי מתוך הדכדוך, כן, שבעצם דרך העיניים של יאיר הצלחתי לראות את הדברים שיכולים להתפתח באופן חיובי, כן, מהמלחמה הארורה הזאת. אז מה שנכון לגבי הצבא, צריך נכון גם למשרד האוצר, וגם לרשות מקרקעי ישראל, וגם למשרד החקלאות, וכל הדבר הזה, זה מתארגן תחת הצמד מילים על בניין אומה, ובמונחים של ההמנון, כן, להיות עם חופשי בארצנו, ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות. אז זה מה שצריך לעשות. כל השאר, כל השאלה המדינית, סכסוך, סוריה, ג'ולני, איראן, כל הדברים האלו, תמיד מנקודת המבט החדשה, ישנה, שאנחנו לא הבעיה של המזרח התיכון, אנחנו פתרון, ומי שהבין את זה ב-1919, היה פייסל. כשם שהיה ערבי אחד שהבין את זה, היום יש אבו דאבי והסכמי אברהם, כך צריך לצפות שמעגל הערבים שמבינים שישראל היא הפתרון ולא הבעיה, יגדל, ואז ממילא, כן, כל השאלות האחרות, השאלות המדיניות, איפה בדיוק עובר הגבול, אם בכלל וכן הלאה, זה כבר שאלות שנגזרות. זאת אומרת, הפוקוס משתנה, לא משאלה של כן קו ירוק, לא קו ירוק, שזה מה שהעסיק את הפוליטיקה הישראלית במשך עשרות שנים, אלא הקו הירוק, גם מי שחושב שהוא נקודת ייחוס, הוא לא נקודת מוצא. נקודת מוצא זה מה זה נקרא שלום אמת, מה שורש של סכסוך. ברגע שהבנו זה, הכל אמור להיגזר ברוורס. אתה יודע, ומי שיוכיח הכי טוב זה שאנחנו לא הבעיה, אנחנו פתרון, ועד היום סקרי דעת קהל, עזוב רגע את הבריטים שדיברו עם זה, עד היום שמדברים ושואלים סקרי דעת קהל את הפלסטינים, הם היו מעוניינים להיות עם דרכון ישראלי, ולא עם דרכון העצמאי שלהם, של מדינה פלסטינית. לא, אבל גם היום זה קורה. גם היום זה, השאיפה שלהם זה להיות חלק ממדינה יהודית, ולא חלק ממדינה ערבית, כי הם יודעים מה הולך במדינה הערבית הזאת. אז אתה יודע מה, אם כבר הזכרת את הנושא הזה, אז גם זה, כי אותו לא הזכרתי. הזכרתי את הצבא, הזכרתי את משרד האוצר, הזכרתי את רשות מקרקעי ישראל, את משרד החקלאות, הזכרתי את המישור התודעה שאנחנו צריכים. בואו נדבר רגע על הפלסטינים אזרחי ישראל. גם הם צריכים לעשות חישוב מסלול מחדש, וגם הם צריכים, אלו המעטים יש ויכוח. כן, אתמול כתב לי מישהו שהוא תופס את עצמו כמלומד, אני סומך עליו, הוא אומר, לכל היותר רבע מאזרחי ישראל הערבים, הם מכירים במדינת ישראל ומוכנים, כן, לשיר את ההמנון. לא, זה הוא לא אמר. לא לשיר את ההמנון, אלא לכתוב בשאלון האנונימי ששואלים אותם, לסמן בקובייה שהם מכירים מדינת ישראל. אם רבע מה האלקטורט הערבי, אני בערך, לא יודע, אני מעריך 200,000, 300,000, לא יותר, 400, אולי 500,000, מה פתאום, יש 2 מיליון. הערבי יצור בערך מיליון, או לפחות, בערך, בכל אופן, 100,000. בוא נגיד 800,000 שהם מספר עגול, שנוכל לחשב אותו. אם יש 200,000 אזרחים ערבים ישראלים, שמייצרים מפלגה, כוח פוליטי, שזה הדבר הראשון, או השני, שמדברים עליו, שמכירים במדינה, מהבחינה הזאת זה שינוי דרמטי. כן, נכון לעכשיו, הדבר הזה לא קיים. לכן, מה שאתה אומר, שמקודת מבט של, נקרא לזה, האינטרס הפרטי של להיות אזרח במרכאות סוג ב' במדינה יהודית, מאשר להיות אזרח סוג א' במדינה פלסטינית, הוא מתקיים בפועל, אנחנו רואים את זה ביום יום. כן, אנחנו גם צריכים לזכור,
אותם יהודים שאומרים, שמייחלים להיום שהערבים ייעלמו להם העיניים, קודם כל הערבים לא הולכים להיעלם פה, גם אחד מהדברים, אני חושב שהשורה הראשונה בספר, במהדורה החדשה, כן, כתוב שם, יהודים וערבים הולכים להיות פה. שאלה, מה היו היחסים? אז זאת השאלה כבר 100 שנה. מה היו היחסים בין קבוצה הזאת לבין הקבוצה הזאת? אז מבחינת היום-יום, כן, הערביי ישראל, האזרחים, הם הרופאים והם הנהגים, והם המשפצים, והם הבונים, והם הטכנאים, והם עובדי הסיעוד, ולדבר על מדינת ישראל, בלי המרכיב הזה, הוא משמעותי בכלכלה, בחברה, בתרבות, זה אבסורד, כן? עכשיו, בדיוק באותה נשימה, אני אומר, הואיל, ולי זה מובן מאליו, שהשכנים הערבים שלי, בחיפה, איפה שאני גר, הם שכנים שלי לא בזכות, לא בחסד, אלא כמובן מאליו, השלב הבא צריך להיות לתרגם את המובנות מאליה, החברתית, כלכלית, תרבותית הזאת למישור הפוליטי, וזה, שם נמצא הקשר. כשמנסור עבאס יוצא מהארון ואומר, אני מכיר במדינה, אז קודם כל חושדים בו, מהימין, שהוא ממשיך את הפוליטיקה של האחים המוסלמים, מה שבהחלט יכול להיות נכון, כן? וכמובן שהערבים מתייחסים אליו כאל בוגד, אז אנחנו זזים מזה, אז מזכירים את יוסף חדד, מזכירים את הנסיך הירוק, מזכירים פה ושם, אני אוהב להזכיר את נזיר מג'לי, עיתונאי נצרתי, ערבי, מוסלמי גאה, כן, סוני, שמסביר שג'יהאד, מבחינתו זה למצוא פתרונות למחלת הסרטן, כן, הוא עושה פרשנות תרבותית למושגים הבסיסיים שלה. בסדר, אז אתה סופר אותה ממש על יד אחת, כן, ואתה לא זז לשום מקום, גם הדבר הזה צריך להשתנות. מה זה צריך להשתנות? אתה אומר, אתה הולך להכריח אותם באמצעות חוק, אולי חוק סעיף 7 לחוק הכנסת, כן, אני לא חושב שצריך, זה גם חלק מההונאה העצמית, כן, של להכשיר מפלגות שמדברות נגד, מכל הסוגים, כן, מפלגות שמדברות נגד הגדרה של ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, אבל זה הרבה יותר מזה. זה הרבה יותר מזה. התביעה שלי היא תביעה מוסרית. תביעה שלי היא תביעה של שינוי בשיח. תביעה שלי היא תביעה מאינטלקטואלים ערבים, ישראלים, לומר בפה מלא. כן, אנחנו מכירים במדינה יהודית, אנחנו מכירים בקיומו של עם יהודי, לא כמו שאחמד טיבי אומר לליברמן, אתה הגעת לפה במטוס. הוא לא עוסק בתיאור של משרד תיירות, אלא הוא רוצה להגיד, אנחנו ילידים, יש להם את התזה הזאת, כן, שהמציאו אותה לפני 20 שנה, עם ילידי, שאנחנו יודעים, כן, רבקה רוסק, ראתה במחקרים שלה שההגירה הערבית לארץ ישראל עצומה לאורך כל המאה ה-19 ובמהלך המנדט, איזה עם ילידי ואיזה נעליים. עצם ההגדרה של הפליטות על פי אונר"א, שזה הערבי שגר פה בין 46 ל-48, גם זה מופיע בספר, מוכיחה את זה, כן, שלא לדבר על התבטאויות שמדי פעם, כמו של עזמי בשארה, שאומרים, כן, שבכלל מפקפקים בזהות הפלסטינית, אבל שוב פעם, לא נכנס לנקודה הזאת, אבל שאחמד טיבי יגיד לליברמן, אתה פה אורח שבאת במטוס, זה בדיוק מה שכתוב באמנה של אש"ף. כן, יהודים פלשו לפה כחלק מהאימפריאליזם. כן, דרך אגב, אחד הדברים, אני לא זוכר באיזה ספר קראתי, אבל אחד הדברים הכי מרתקים לגבי היחס הערבי האמיתי ליהודים, והם אומרים לנו, אתם באתם לכאן במטוס, תחזרו למקומות שבאתם במטוס. רגע, אבל חלק גדול הם פה הם ספרדים, כלומר, מה זה ספרדים? יהודי ארצות ערב. כן. היהודים האלה, עזוב שהם לא באו במטוס חלקם, אלא באו ברגל, הם גורשו מהמקומות שבהם הם היו. הפרעות בעיראק, אבל אין היום יהודי אחד במצרים, אין היום יהודי אחד בסוריה, בלבנון, אין. למה כל אותם יהודים עזבו? לא כי היה להם כל כך טוב, אלא כי היה להם רע. כי בעצם ברגע שהתחילה הציונות, אז הערבים של אותם מקומות הקיעו את היהודים משם. זאת אומרת, הם אמרו ליהודים, אנחנו לא מסתכלים עליכם כדת, אנחנו מסתכלים עליכם כחלק מאיזה לאום, בעצם לכו לשם, לכו לארץ ישראל. נכון. והם אומרים לו, תחזרו למקום שממנו הקנו אתכם. לא, לא. זאת ואף זאת. זה מוכיח. כל מה שאתה אומר נכון, וגם זה, את הפרשה הזאת כן נכנסתי לספר, מכיוון שכשלמדתי אותה הייתי בשוק, כאילו זה אבסורד על אבסורד על אבסורד על אבסורד. מדינות ערב של הליגה הערבית, אלו שמשתתפות בהקמת הליגה הערבית ב-1940, שלהי 45 או שלהי 44, 45. רגע, מי שהקים את הגוף הזה זה הבריטים. הבריטים עודדו, עודדו את הקמת הליגה הערבית. נכון, עכשיו כשהליגה הערבית, המקימות של הליגה הערבית, הן גם משתתפות בהקמת האום. זאת אומרת, הם מצרים, עיראק, המדינות העצמאיות האלה, הן שותפות עכשיו, האום למה נועד?
לפתור סכסוכים בדרכי שלום. כן, ולא נדע עוד מלחמה, גוי אל גוי חרב וכן הלאה, כן? זה הרעיון של האום. עכשיו שמגיעים לשאלת ארץ ישראל, שהאום מגיע לשאלת ארץ ישראל, בתחילת, סוף 46, תחילת 47, שמערכת הבינלאומית, הוועדה האנגלו-אמריקאית וכן הלאה, אז מתחילים דיבורים, מתחדשים הדיבורים על חלוקה. ואז מה אומרים הערבים שלפני 10 דקות הקימו את האום? שלאום אין שום זכות להתעסק בשאלת ארץ ישראל, כי זה שאלת פלסטין כמובן, כי זה אדמה ערבית, זה דבר ראשון. דבר שני, הם אומרים שהציונות זה דבר מומצא על ידי קולוניאליסטים ואימפריאליסטים שבאו מאירופה, ושאין לו שום קשר ליהודים של ארצות ה-20, ובאותה נשימה הם מאיימים שאם העולם, כן, בשבתו כאום יקדם פתרון מדיני של פלסטין, של ארץ ישראל, אז הנתינים היהודים שלהם בארצותיהם ייפגעו. זאת אומרת, לפני רגע אמרתם שאין עם יהודי, והם נתינים, ועכשיו, כשאתם מתנגדים לפעולה של האום, שאתם עזרתם להקים, לפתור בעיה בדרכי שלום, אתם מאיימים בפגיעה בזכויותיהם האזרחיות של, כן, זכויות אזרחיות, אבל לא משנה בו, הכל יחסי, של הנתינים שלכם. זאת אומרת, הדבר הזה אולי הוא שיא האבסורד של הצביעות, שמי שמייחל לעולם של הגינות, אפרופו השאלה המוסרית, שאני מנסה לשים עליה את האצבע, לחשב מסלול מחדש, אני אומר, רבותיי, בואו נתחיל משם. זאת אומרת, לא צריך להתחיל משם, אם מישהו לא נוח לו עם כל השאלות הטריטוריאלית, כי הוא לא מבין בגיאוגרפיה, ואיפה זה ליטני, ואיפה זה גולן, ומה זה פלסטיני, ומה זה יהודי, בואו נלך למערכת הבינלאומית. בואו נסתכל מה עמד בשורש הקמתה של המערכת הבינלאומית. מי היה שותף בהקמתה, ואיך הוא התנהל. כן, דוגמה נוספת שאני מביא בספר, זה החלטה 194, שעד היום יש ישראלים שמשתמשים בה. כן, זה החלטת זכות השיבה. זו החלטת עצרת האומות מ-11 בדצמבר 1948, כן? החלטה אחת, כך זה נקרא, החלטת עצרת 194. אז מעבר לעובדה שהחלטת עצרת היא לא מחייבת, היא תלויה ברצון הטוב של הצדדים, ואנחנו יודעים שהרצון הטוב היה רק לצד היהודי, אבל היא לא החלטה שיש בתוכה סעיף 11 שעוסק בשיבתם של פליטים. שלא כתוב פליטים ערבים, כתוב פליטים. דודה שלי, עדי מיכאל, בת 97, הייתה פליטת מלחמה ב-48, מכיוון שניצנים נכבשה, והיא הייתה במבצע תינוק, בעלה לימים, אז הוא היה בן זוגה, ישב בשבי במצרים 9 חודשים. זאת אומרת, היא ועוד כמוה 65,000 יהודים שהסתובבו בארץ כפליטים, פליטי מלחמה. הם לא קראו לעצמם פליטים, מכיוון שהם באו לבניין אומה, ואז הם נקלטו במקום אחר שהסתיימה המלחמה, כפי שישראל קלטה 100,000 עולים. אבל לצידם היו את הפליטים שאתה מדבר עליהם, 900,000 לימים, זה נהיה, המספר הגיע ל-900,000 של ערבים, שחלק גדול מהם, כמו יהודי עיראק, עזבו בחוסר כל, בגלל המדיניות הזאת של מדינות ערב, כן? ועל זה מדובר החלטה 194, אבל מה הדבר הכי אבסורדי? שהחלטה 194, סעיף 11 הוא סעיף הפליטים בתוך רשימה ארוכה של סעיפים, שכולם מכוונים למקום אחד, מכוונים חזרה להסכם פייסל-וייצמן, 1919. סגסוג, פיתוח, הכרה הדדית, שלום, פיוס. כן, עכשיו, כשאתה בודק מי הצביע נגד ההחלטה הזאת, אז אתה מקבל את הרשימה הרגילה של אותן מדינות הערביות, ותוספת של כמה מדינות מהגוש הקומוניסטי, כן? ומדינות מוסלמיות שהם עמדו ליד הריסת האום, גוף שקם בשביל לפתור בעיות באופן, להגיע לפיוס בדרכי שלום, והנה עצרת האום מקבלת החלטה על אפכם ועל חמתכם, ואחר כך אתם מנובלים, משתמשים בסעיף אחד בתוך ההחלטה, בשביל להשתמש בה כמקל חובלים כנגד ישראל שלא מוכנה לקלוט את הפליטים. כן, זה אבסורדים שצריכים להבין אותם, אם רוצים להבין את השאלה ההיסטורית בצורה נכונה, כן? כי אין מה לעשות, אנחנו בתור בני אדם, אנחנו תמיד חוזרים לעבר בשביל להבין איפה אנחנו נמצאים. אנחנו חוזרים לעבר חלקי, לעבר מעוות. אז בהכרח אנחנו עוד פעם טועים בדרך, ונכנסים לדרך לא מוצא. אז אני אמליץ, כשם שאני נהניתי מהגרסה הקודמת, הסכסוך הפלסטיני, שתחפשו במנדלי מוכר ספרים את הגרסה החדשה, שנקראת מן המדבר. מן הים עד המדבר. מן הים עד המדבר. כן. כמו בעניין של הפלמ"ח. כן. ורציתי להודות לך, פרופסור אודי מנור. תודה לך, תמיר. ואנחנו נגיד תודה גם למאזינים, למי שמחזיק אותנו בעיקר, על מי שעשה מנוי, ולמי שיעשה מנוי. אתם מוזמנים כאן בקישור בתחילת הפרק לעשות מנוי, ולעזור לנו להפיק תכנים בסגנון הזה. תודה.
היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.